אוקיי. השיעור 3 מבוא לתכנות מדעי. ממש בסוף שיעור קודם אנחנו התחלנו לדבר על מספרים אקראיים. ועכשיו אני רוצה להזכיר לכם למה זה חשוב, איך עובדים עם ספריית רנדום. חברים, אתם תראו בהמשך הקורס וגם קצת היום, שיש שאלות מעניינות, שכדי לפתור אותן אנחנו נעזר באקראיות. אנחנו נבקש ממחשב, מחשב תן לנו מספרי אקראי שלם, תן לנו מספרי אקראי לא שלם. ואז בעזרת מספרים אקראיים אנחנו יכולים לעשות הרבה דברים מעניינים. חלק מהדברים אנחנו נוכל לפתור שאלות בהסתברות, לקבל הערכה לאיזושהי שאלה הסתברותית, וגם יש מקרים שאתם אולי לא חושבים שבשאלה הזו צריך הסתברות, ואתם תראו שלפעמים אפילו בשאלה שנראה שלא צריך הסתברות, הסתברות יכולה לעזור לנו לפתור את השאלה. אז אנחנו נכיר היום איך עובדים עם מספרים אקראיים בפייתון. כדי לעבוד עם מספרים אקראיים, כדי לקבל מספרים אקראיים, צריך להגיד לפייתון, תביא ספריית רנדום, import random, באותו אופן כמו שעושים import map. ועכשיו יש מספר פונקציות שאנחנו נכיר. פונקציה ראשונה, rand int, מקבלת גבולות a ו-b, ומגדירה לנו מספר אקראי שלם בקטע ab כולל a וכולל b. אז למשל, אם אתם קוראים לפונקציה rand int ונותנים לה 0 ו-1, אז היא תחזיר לנו כל פעם מספר אקראי או 0 או 1. זה יכול להיות 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0, 1, כן? תחזיר לנו מספרים אקראיים שלמים בקטע 0, 1, שזה רק 0 ו-1. כאן יש דוגמה. אני מבקש, אנחנו מבקשים ממחשב מספר אקראי בקטע 0, 10 כולל, מריצים את הקוד 4 פעמים, וכל פעם מקבלים מספר אקראי. 8, 2, 1, 7. איגור, זה שרשמת לו למעלה את ה-0 עד 10, הוא הבין שזה 0 עד 10 או... כן, כן. בפונקציה יש שתי פרמטרים, זה נקרא פרמטר ראשון, וזה פרמטר שני. אז פייתון מבין שזה lower bound, זה בעצם מאיפה זה מתחיל, וערך שני זה upper bound, עד לאן זה ממשיך. יש לי שאלה, איגו. כן, למי? כן. אם אתה שוכח לשים את הערכים בפנים, הוא נותן, הוא מודיע לי, כאילו הוא מודיע שיש איזשהו ששכחתי? הוא הגיע משהו, אבל בואו נבדוק, כי הרבה פונקציות שונות, שנייה. בואו ניקח קוד סקלטר ונראה. קצת נקטין, import random, print random, rand int, כן, מדפיסים מספר אקראי, נגיד לא כתבתם, מאיפה עד איפה. אז אתם רואים, הוא כתב לכם שפונקציה rand int צריכה לקבל שתי ארגומנטים. צריך להגיד לה מאיפה זה מתחיל ואיפה זה מסתיים, ואנחנו נתנו רק 0. אז צריך להגיד לה שאנחנו רוצים למשל מ-0 עד 5, ואז זה יעבוד. זה מספר אקראי, שוב אתם רואים, אני מריץ ואלו המספרים. מ-0 עד 5. עידו? כן? אפשר גם ממינוס משהו, מינוס 100 עד 100? לא חייב 0, נכון? כן, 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 זה רק שזה מספרים שלמים. אתם רואים, זה גם מספר שלמים, יפה. כמובן חברים, אם אתם רוצים לדעת יותר, אז צריך לקרוא help על הפונקציה, או בגוגל, או כאן יש גם מידע, אבל כן, אפשר ממינוס. אוקיי, יפה, אני מזיז את זה לכאן, והנה אתם רואים, זה בשקף קודם, אם אני לא טועה, יש פה לינק על הפונקציה שהוא מסביר בדיוק מה היא עשה. כן. אוקיי. יש עוד פונקציה שקוראים לה כמו ספרייה random. אתם רואים, יש ספרייה רנדום ויש בתוכה פונקציה רנדום. מה היא עושה? היא לא מקבלת, אין לה פרמטרים, אין לה ארגומנטים. היא לא מקבלת שום דבר, אין שום דבר בסוגריים. והיא מגדירה מספר אקראי בקטע 0-1. זה מה שהיא עושה.
דוגמה, print random, random. אתם רואים, זאת פונקציה, אין לה פרמטרים. היא מגזירה מספר ממשי בקטע 0.1. הנה, אתם רואים, 0.86, זה מספר שהיא מגזירה. בואו נמחוק שורה 3. עוד מספר אקראי בקטע 0.1, בבקשה, עוד. אז זאת פונקציה שמגזירה מספר ממשי. אוקיי. איזה עוד יש פונקציות? אני חושב יש עוד פונקציה אחת שאנחנו צריכים. יש פונקציה שקוראים לה choice. זאת פונקציה נחמדה. אתם נותנים לה, תסתכלו, אתם נותנים לה בסוגריים פרמטרים, אובייקטים, והיא מגזירה לכם אחת מהאובייקטים ובוחרת אותו באופן אקראי. למשל, אתם יכולים להגיד שיש לי h, זה עץ, זה אופלי, זה פלי נגיד, ויש לי t שזה עץ. אז מה שפונקציה choice תעשה, היא כל פעם בוחרת אחת מהאובייקטים שיש בפנים בסוגריים, והיא עושה בחירה באופן אקראי יחיד. אז למשל כאן, אתם תקפלו כל פעם או h או t בהסתברות חצי. אתם רואים h, head, h, t, עץ. אז בעצם זה מסמלץ לנו הטלת מטבע. אז תשים לב, חברים, לפונקציה choice, אתם נותנים לה אובייקט שהוא גם בסוגריים. יש סוגריים של פונקציה ויש אובייקט בתוך סוגריים. ומה שפונקציה choice עושה, היא בוחרת מתוך הרשימה אובייקט אחד באותה הסתברות באופן אקראי ומגזירה לנו. למשל, אתם רוצים לבחור ממשפחה בן אדם. אז יש לנו אימא, יש לנו אבא, ונגיד יש לנו ילד. אז מה הפונקציה הזאת תעשה? היא תבחר לנו בן אדם, נציג ממשפחה. או ילד, או אבא, או אימא בהסתברות שליש, כי יש שלושה אובייקטים. אז כל פעם שאתם מריצים את הקוד, אתם מקבלים מישהו ממשפחה. לכל אובייקט כאן יש אותה הסתברות שליש. אז אלו שלושת הפונקציות שאנחנו בינתיים נלמד. Random choice, random, random, ו-random running. זה הספיק לנו לרוב הקורס. אבל יש גם כמובן פונקציות אחרות. בסדר, זה שלושת הפונקציות. אחת בוחרת מתוך הרשימה אובייקט אחד באותה הסתברות. שנייה מגזירה לנו מספר ממשי בקטע 0.1. ופונקציה שלישית מגזירה לנו מספר שלם בקטע מ-1 עד 5. כולל 1 וכולל 5. אלו הפונקציות. מה אתם חושבים, חברים? סתם דוגמה, אתם לא חייבים לדעת. אבל... כן, אוקיי, הייתה שאלה בצ'אט, פספסתי. מה אתם חושבים? איך אתם יכולים לקבל מספר ממשי, אבל בקטע 0.2? בעזרת פונקציות האלו. אתם רוצים מספר ממשי בקטע 0.2. מה אפשר לעשות? אני אכפיל ב-10. ב-2. 2? אתה רוצה בקטע 0.2. אוקיי. תסתכלו. פונקציה random-random מגזירה מספר ממשי בקטע 0.1. אבל אם אנחנו נכפיל תוצאה ב-2, זאת תהיה מספר ממשי בקטע 0.2, נכון? בסדר, זו שאלה מעניינת, אנחנו נמשיך לדבר על זה. אבל אתם יכולים לראות, הפונקציה עכשיו, שנייה, השורה 7, מגזירה לנו מספר ממשי בקטע 0.2. אוקיי, יפה. אז אלו שלושת... מה זה הרנדום? רנדום, כאילו, מה זה? פונקציה רנדום מגזירה מספר ממשי בקטע 0.1. אז כאילו זה כמו הרנדינט, פשוט שזה כאילו עם שבר. כן, יש שלושת פונקציות שונות, נכון. רנד אינט מגזירה מספר שלם, אינט, אתם רואים? בקטע מארגומנט ראשון עד ארגומנט שני כולל. פונקציה רנדום אין לה ארגומנטים, אין, אתם רואים? אין. היא מגזירה מספר ממשי בקטע 0.1, ופונקציה choice מקבלת אובייקט שנקרא רשימה, אוסף של אובייקטים, ומגזירה אחת מהם בהסתברות אחידה. זהו. תודה. איגור, את כולם אפשר להכפיל פי 2 או רק את הרנדום רנדום?
כולם, אבל השאלה מה אני אקבל. למשל, אם כאן אנחנו נכפיל בשתיים, אז זה מספר מ-1 עד 10, נכון? כן. אבל מה זה 2 כפול מה? וזה מה בפעמיים. אפשר להכפיל, אבל זה משהו אחר. תסתכלו מה קרה כאן. הוא בוחר איזושהי מחרוזת אקראית, ואם אנחנו כופלים מחרוזת בשתיים, זה שכפול של מחרוזת. אז זה יעשה משהו, את רואה מה זה, מה זה. כן? אבל זה לא מה שרצית אולי. כן? אבל אפשר כולם, כי כל פונקציה מגזירה אובייקט שאפשר להכפיל אותו בשתיים. כן, שאלות? תשאלו. איגור. כן. למה שאנחנו עושים 2 כפול הרנדום ולא מכפיל גם את נגיד ה-1 בשורה 9? למה זה לא מ-2 עד 10? למה זה נשאר מ-1 עד 10? לא, מ-2 עד 10, אתה צודק. כן, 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 אתה רואה זה מ-2 עד 10. כן, כן, תודה, תודה. אם זה היה 0, אז זה היה נכון. זה כולל 0 וכולל 1? שלא. פונקציה רנד אינט זה כולל מה שכתוב כאן וכולל מה שכתוב כאן. לא, רנדום רנדום, בין 0 ל-1. זה לא כזה מעניין, כי הסתברות לקבל 0 ו-10 היא 0. כלומר, אפילו אם זה כולל, את לא תקבלי אף פעם 0 ולא תקבלי אף פעם 1. זה אתם תלמדו בקורס הסתברות. קודם כל אפשר לקרוא בספרייה, אבל הסתברות לקבל מספר בודד היא בכל מקרה מאוד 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 קטנה. כלומר, זה לא יקרה אפילו אם זה כולל, אז זה לא כזה משנה. אבל שאלה טובה. אם אתם שואלים, אפשר להסתכל, ללכת לדוקס, ולהסתכל האם כתוב שם. בואו נראה. אנחנו רוצים רנדום. הנה רנדום רנדום. תסתכלו מה כתוב כאן, מי ששאלה. זה כולל 0 ולא כולל 1. אבל זה לא כזה קריטי, כי זה לא יקרה בזדמנות. אבל הנה כתוב. 0 כולל ו-1 לא כולל. בסדר? אוקיי. תודה על שאלה חברים. אז אלו שלושת הפונקציות, אנחנו כל הקורס משתמש בהם מדי פעם, גם היום נשתמש. איגור, אתה יכול שנייה לחכות, רק להעתיק את המשפט? תודה. מה להעתיק? קוד, סקלפטר או שקל? לא, לא, אני רק רוצה להעתיק את ההגדרה של הצ'ויס. בסדר, בסדר גם, כן. פונקציה צ'ויס מגזירה איבר אקראי, מתוך רשימה שהיא מקבלת כארגומנט או כפרמטר. תודה. אוקיי, תודה חברים. אוקיי, אז כאן יש עוד דוגמה. אני קורא לפונקציה random choice, מקבל כל פעם או h או t תוצאות הטלת מטבע. ויש לכם כאן לינק לקוד. אם מישהו רוצה לשחק עם זה קצת. אז יש כאן תרגיל קטן, ממש קצר, בוא נחבר את תיאור עם הפונקציה. פונקציה מגזירה מספר אקראי שלם בין 2 ל-5, כולל. למה זה מתאים? 2 עד 5. אוקיי, אז זה מתאים לרנד אינט, נכון? יש פה טעות, בלי נקודה. כאן כתוב, כאן לא כתוב בסדר. אז זה בעצם ככה אמור להיות, רנדום. רנד אינט. רנד אינט, נכון, רנד אינט, 2-5, אז זה המקרה הזה, תודה חברים, פונקציה מגזירה תוצאת הטלת מטבע הוגן, עץ או פאלי, h או t, ראשונה, זה אופציה ראשונה, פונקציה מגזירה מספר ממשי בקטע 0-1, זה 0-1, זה, נכון, זה רנדום, ופונקציה מגזירה מספר אקראי 1 או 2 או 3, שנייה. תשימו לב חברים. בין 0 ל-1 לא כולל, נכון? לא כולל. אמרנו 0 כולל ו-1 לא כולל, כן. אוקיי. Okay. אבל אף אחד אחר לא מתאים. אוקיי, okay. אז אלו הפונקציות. נשתמש בהם כל הקורס, תראו גם היום דוגמאות. בסדר? אין פה יותר מדי תיאוריה, זה פשוט פונקציות שימושיות. אוקיי. Okay. כמה דוגמאות פשוטות חברים, בואו נסתכל ביחד. צריך לכתוב תוכנה שמחשבת סכום במכפלה של 3 מספרים אקראיים. אוקיי, סכום של 3 מספרים אקראיים ומכפלה. אז אנחנו עושים אימפורט לספריית רנדום, ואז אנחנו מדפיסים סם שווה, זה הודעה למשתמש, מספר אקראי פלוס מספר אקראי פלוס מספר אקראי. זה שורה 5 מדפיסה לנו סכום של 5 מספרים אקראיים,
כל פעם יקבל משהו שונה. שורה 6 מדפיסה לנו מכפלה של 3 מספרים אקראיים. כפול כפול. כל פעם יקבל משהו שונה. זה משהו, זה ברור, נכון? עכשיו אנחנו קצת רוצים לשנות קצת את המשימה. עכשיו אנחנו רוצים שתוכנה תדפיס לנו סכום ומכפלה של אותם 3 מספרים. תשימו לב, כאן יש 3 מספרים בשורה 5, ובשורה 6 יש 3 מספרים אחרים. לא, עכשיו אנחנו רוצים לשנות תוכנה. אנחנו רוצים להדפיס סכום וגם מכפלה של אותם 30 מספרים. 3 מספרים. איך הייתם עושים את זה? היית עושה כאילו שווה לרנדום משהו, ואז עוד פעם עושה לו סכום. צריך לשמור תוצאות, צריך לשמור מספרים אקראיים במשתנים, x1, x2, x3 או משהו אחר, ואחר כך לחשב סכום, x1 פלוס x2 פלוס x3, וגם לחשב מכפלה. אז אם אנחנו רוצים לחשב סכום ומכפלה של אותם 3 מספרים, צריך לשמור אותם במשתנים, נכון? אז הנה, אנחנו שומרים במשתנה x1 מספר אקראי ראשון, אנחנו שומרים ב-x2 מספר אקראי שני, ב-x3 מספר אקראי שלישי, ואז אנחנו מדפיסים סכום של 3 מספרים וגם מכפלה. האם הדוגמה הזאת ברורה? כן. חברים, בסדר, ברור? זה עדיין משהו מאוד פשוט. עכשיו, חברים, יש דוגמה מאוד חשובה שאני רוצה להראות לכם ולהדגיש חשיבות שלה. איגור. כן. זה ייתן לי על אותם מספרים? זאת אומרת, עשית עכשיו x1, x2, x3, אז גם החיבור וגם המכפלה תהיה על אותם מספרים? או שלא? לא מחייב. זה סכום של אותם 3 מספרים אקראיים, וכאן אתה תקבל מכפלה, אבל תשובות יש שונות. כי כאן אתה מחבר, וכאן לא, אתה... לא, אבל זה אותם מספרים, אבל... כן, כן. תסתכל. חברים, תסתכלו כולם. כאשר אנחנו מריצים שורה 5, פייתון מקבל מספר אקראי ושומר אותו בזיכרון. כאילו x1 זה המספר הזה, עכשיו מקבל את הערך הזה. ב-x1 יהיה מקושר לערך הזה. אחרי שמריצים שורה 6 ו-7, גם x2 וגם x3 יהיו מקושרים לאיזה שהם מספרים אקראיים. סתם אני רושם, כן? 0.81. אז עכשיו בשורה 9, אתה מדפיס x1 פלוס x2 פלוס x3, זה בעצם 0.2 כפול 0.7 כפול פלוס 0.7 פלוס 0.8. בשורה 10 מדפיסים 0.2 כפול 0.7 כפול 0.8.1. אז זה אותם 3 מספרים. כי הוא לוקח אותם מזיכרון. אוקיי. בסדר? כן, תודה. תודה על שאלה, חברים. עכשיו יש דוגמה גם כן מאוד חשובה. גם כאן, חברים, אנחנו רוצים לחשב סכום במכפלה של 3 מספרים אקראיים. אותה בעיה כמו הייתה קודם, אבל פתרון הוא אחר. אני רוצה שתשימו לב, יש פה כמה דברים חשובים בפתרון. אז מטרה שלנו לחשב סכום במכפלה של 3 מספרים אקראיים. תסתכלו מה אני עושה. זה, יש פה משהו מאוד מאוד חשוב. אני מגדיר שתי משתני עזר. משתני עזר ראשון, נגיד סם רס, כאן אנחנו נשמור סכום של כל המספרים, ומלט רס, כאן אנחנו נשמור את מכפלה של 3 מספרים. אתם רואים שבהתחלה המשתנה ראשון שווה ל-0, והמשתנה שני שווה ל-1. האם אתם יודעים למה זה 0 ו-1? אם זה השני יהיה 0, הכל יצא 0, כי זה כיף. תסתכלו, חברים. כאן, נכון, במשתנה ראשון אנחנו נחבר למספרים אקראיים. אז בהתחלה אין כלום, אז זה 0, ואנחנו נכפיל לחבר מספרים. במכפלה זה עובר קצת אחרת. אם זה היה כתוב 0, מלט רס היה שווה 0, והיינו מתחילים להכפיל כל פעם באחת, סליחה, במספר אקראי, אז 0 כפול מספר אקראי זה היה נשאר תמיד 0. אז לכן כאן אני בוחר ערך התחלתי לפי מה שאני רוצה. לסכימה, לסכום, איבר אדיש הוא 0, לכן כתוב כאן 0. אבל למכפלה, איבר אדיש הוא 1, לכן כתוב כאן 1. אז זה מאוד חשוב, אם אתם בתרגילי בית, בכלל בעבודה, תרצו משתנה שבו יהיה לכם סכום, אז בהתחלה הוא שווה 0. אם אתם רוצים לחשב מכפלות,
אז ערך התחלתי יהיה שווה לאחד. זה משהו מאוד מאוד חשוב ושימושי. עכשיו בואו נסתכל בהמשך הקוד. אנחנו מקבלים מספר אקראי X, חסרים כאן סגריים, מדפיסים אותו, ומוסיפים לסם רס X, וכופלים מלט רס ב-X. אז עכשיו בסם רס יש סכום של איבר ראשון, ובמלט רס יש רק מספר ראשון. אנחנו מגרילים עוד מספר אחת אקראי בשורה 3, מדפיסים אותו, ואז מוסיפים לסכום X, וכופלים מכפלה ב-X. זאת הייתה איתרציה שנייה. ועכשיו באיתרציה השלישית אנחנו עושים אותו דבר, אנחנו מגרילים מספר אקראי, מדפיסים אותו על מסך, שומרים תוצאה במשתנה, של סכום במשתנה מקרי, סם רס, מוסיפים לו X, ומשתנה מלט רס, מכופלים אותו שוב ב-X. ואז בסם רס יהיה סכום של כל שלושת התוצאות, ובמלט רס יהיה מכפלה של שלושת התוצאות. ומה שחשוב זה מה שכאן בעיגול אדום, כאשר אתם בוחרים ערך התחלתי למשתנה, אתם בוחרים אותו לפי צורך. אם זה סכום, אז בדרך כלל זה 0. אם זה מכפלה, זה אמור להתחיל מ-1. כי אם זה היה מתחיל מ-0, אז כל המכפלות היו נשארות 0. אז זה מה שכתוב גם בצד ימין. משתנה שבו אנחנו צוברים סכום, הוא יהיה שווה ל-0 בהתחלה, ומשתנה שבו אנחנו צוברים מכפלה, בהתחלה הוא שווה ל-1. האם דוגמה ברורה, חברים? אוקיי, אז תזכרו, זה מאוד חשוב. תודה, תודה, חברים. זהו, זה בינתיים על מספרים אקראיים. ועכשיו אני רוצה שאנחנו ביחד נעשה משחק. איגור, אפשר רגע שאלה לפני שממשיך? כן, כן, כמובן, שאלה, כן. בעצם בכל אחת מהפעמים הוא כל פעם נותן מספר שונה? נכון, איפה, רק שנייה, איפה קוד? כן, כל פעם שאת קוראת לספריית רנדום, את מקבלת מספר אקראי. תשימי לב, זה לא חייב להיות שונה. זה יכול לצאת אותו מספר, נכון? אם את מטילה קובייה, את יכולה לקבל פעמיים אותו מספר. כל פעם את מקבלת מספר אקראי. זה לא שונה, זה כל פעם יש לך מספר אקראי חדש. זה יכול להיות שונה, יכול להיות אותו דבר. בסדר? אוקיי, כי אני פשוט חושבת אם כל פעם יוצא משהו שונה, אז איך בסוף הוא מחשב את הסכום, כאילו, בוא נסתכל. אוקיי, הנה בוא נסתכל איך קוד עובד. תסתכלו, בבקשה, בהתחלה זה הזיכרון, יש כאן משתנה סם שיש בו ערך 0, ויש משתנה סמלט שיש בו ערך 1. נכון? זאת שורה 5 ו-6. מסכימים? עכשיו באה שורה 8. אנחנו מקבלים מספר שלם, נגיד 7. אז בזיכרון כתוב ש-X שווה ל-7. תסתכלו, מה עושים בשורה 10? אנחנו מוסיפים לסם רס X. אז אנחנו מוסיפים לכאן X. אז יהיה פה 0 פלוס 7, יהיה פה 7. אז במקום 7, סליחה, במקום 0 יהיה כאן 7. עכשיו בשורה 11 כופלים משתנה מלט ב-X, אז 1 כפול 7 זה 7, אז יהיה כאן 7. עכשיו אנחנו מתקרבים לשורה 13, מגרילים מספר אקראי, ונגיד עכשיו זה יוצא 3, אז עכשיו X יהיה קשור ל-3. מה עושים בשורה 15? מחברים לסם רס, שזה היה 7, 3. אז עכשיו סם יהיה שווה ל-10. אני צריך מחק, אז כאן עכשיו יהיה 10. עכשיו שורה 15. כופלים מה שהיה רשום כאן, 7, במספרי, ב-X, 7 כפול 3 זה 21, אז עכשיו כאן יהיה כתוב 21. אני מוחק את 21. ועכשיו שורה 18, 19, 20 ו-21. מגרילים שוב מספר אקראי חדש,
זה יכול לצאת משהו אחר, זה יכול לצאת אותו דבר. נגיד יצא 2. יצא 2. אז מה עושים בשורה 20 ו-21? מוסיפים לסם 2, אז כאן יהיה 12, וכופלים מה ב-X, כאן יהיה 42. ואז מדפיסים סם על מסך, זה מדפיס לנו 12, ומדפיסים תוצאת מכפלה על מסך, זה ידפיס לנו 42. ככה זה עובד. זה ברור? כן, תודה רבה. אוקיי, תודה על שאלה, חברים, תשאלו תמיד, זה מאוד חשוב. כל דבר צריך להבין, כדאי להבין. אוקיי. יפה מאוד. אוקיי, אז עכשיו אנחנו ביחד נעשה משחק, זה יהיה משחק פשוט שאנחנו, לא משחק פשוט, זה יהיה משחק ראשון שאנחנו נעשה בפייתון. משחק די פשוט. מחשב בוחר מספר אקראי, נגיד בין 0 ל-10, ואנחנו רוצים לנחש אותו. יש לנו רק אפשרות אחת לנחש. ניחשנו, זכינו, לא ניחשנו, הפסדנו. אנחנו מאמינים במחשב, אנחנו מאמינים שהוא לא מרמה. זהו, זה נקרא משחק ניחושים. משחק מאוד פשוט, מחשב בוחר מספר סודי, אנחנו מנחשים, יש לנו מזל, ניחשנו. אין מזל, הפסדנו. אז בואו נתאר את המשחק ונממש אותו בפייתון. למה אנחנו צריכים כאן ספריית רנדום למשחק הזה, מישהו יודע? כל פעם יבחר משהו אקראי. אם מחשב לא יבחר משהו אקראי, משחק לא יהיה מעניין, נכון? אם כל פעם יבחר משהו לא אקראי, זה לא משחק מעניין. אם הוא כל פעם יבחר 5. בסדר, זה לא מעניין. אנחנו נבין מה הוא בוחר, וכל פעם נגיד 5. אוקיי, אז מטרת השיעור... אפשר לשאול לגבי האקראיות של זה? כאילו, אם הוא אף פעם לא יצליח להגריל 0? נגיד אם אני רוצה... תלוי, בוא נסתכל מה כתוב בתנאי, בוא תסתכלי. כאילו בחלוקה במספר הזה. שלם. באפס עד... לא, אם אנחנו מדברים על מספר שלם, אז זה כולל שתי הגבולות. זאת אומרת שאם נגיד אני מגרילה מספר ויש לי... אני צריכה מתישהו להשתמש בחילוק בין המספר הזה למספר אחר, נכון. אז אני חייבת לבדוק... אני כן חייבת לכלול את התנאי של חלוקה באפס במקרה נכון. שהרנדום הזה הוא נותן לי אפס? נכון, נכון. אם, זה לא קשור למשחק, אבל מה שאת שואלת נכון, אם את מגרילה מספר x ככה, יש פה שאלה טובה, random, rand int, נגיד, אפילו לא חייבת, אפילו מינוס 1 עד 1, כן? אז מה x? זה מספר אקראי, שלם, מינוס 1 או 0 או 1. אז אם אתם בשורה הבאה תגידו y שווה, אני יודע, ל-3 חלקי x, הקוד הזה לפעמים יפול. אם יצא לכם ש-X הוא 0, ומספר אקראי, אתם לא יודעים מה כל פעם תקבלו, אבל אם תצא כאן 0, ואתם מחלקים 3 ב-0, כן, אז זה לא טוב, אז תקבלו הודעה שגיאה. אבל כאילו בסתברות זה לא, כאילו לקבל 0 ו-1 זה יכול לקרות דבר כזה? כאילו שזה לא ודאי... יש דברים שונים. אם את מגרילה מספר שלם, בין מינוס 1, 0, 1. אז לכל אחד הסתברות היא שליש. אוקיי. אם את מגרילה מספר ממשי, אז יש מלא מספרים ממשיים, נכון? יש כאן הרבה מספרים, יש פה 0, יש פה 0, 0, 0, 0, 0, 1, יש פה 0, 0, 0, 0, 2, אז כאן זה כמעט לא יקרה. אני התייחסתי כאילו למקרה הזה של שהוא בין 0 ל-1 לא כולל. אז פה צריך גם לבדוק את התנאי ש... אפשר לבדוק, את לא רוצה שתוכנה שלך תיפול, אז אפשר לבדוק, כן? תחשבי שאת עושה מטוס. את יודעת שהסתברו שזה יצא 0 זה משהו מאוד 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 קטן, אבל את לא רוצה שמטוס שלך יתקלקל. אז אפשר לבדוק. תודה. בוא נגיד, תרגיל בית פשוט זה כנראה לא יקרה, כי זה עוד מאוד מאוד הסתברות מאוד קטנה, אבל בגדול, אם יש חשש לטעות, עדיף לבדוק. בסדר? כן, תודה. Okay. תודה חברים על שאלה. אז אנחנו רוצים לפתח את המשחק ניחושים. נעשה אותו בשלבים. אנחנו נכתוב אלגוריתם, למדנו את זה בשיעור קודם, ונממש אלגוריתם בעזרת ספריית רנד.
אוקיי. אז מה המשחק? המשחק הוא מה שכתוב כאן. מחשב בוחר מספר אקראי שלם, אתם רואים שלם, בין 0 ל-10, זה נקרא מספר סודי. המשתמש מנסה לנחש את המספר, כאשר יש לו רק הזדמנות אחת. בסוף משחק אנחנו מקבלים הודעה. ניחשנו או לא ניחשנו. זה משחק סופר פשוט, אבל עדיין זה, אבל זה כבר משחק. אוקיי. מישהו כבר עשה את השאלה, מצוין חברים. כל הכבוד. אוקיי, אבל אנחנו נתחיל מאלגוריתם. אז ככה זה נראה משחק, כן? מחשב קטן, תנסה לנחש את המשחק. אנחנו כותבים, ואז הוא יכול להגיד לנו, אתה הפסדת, מספר שלי היה 5, ואתה בחרת 6. ואנחנו מאמינים למחשב, מחשב לא מרמה. בואו נתחיל מאלגוריתם. אלגוריתם כאן הוא פשוט. מישהו יכול להגיד אלגוריתם? בערך אלגוריתם לפחות. מה אבל צריך לעשות בשלב ראשון? מה המחשב צריך לעשות? להגריל מספר. אוקיי, כמה דברים. קודם כל הוא צריך לבחור מספר אקראי, שזה מספר סודי. אחר כך הוא צריך לשאול ממשתמש, מה המספר שלך, נכון? מה אחר כך הוא צריך לעשות? מה צריך לעשות? להשוות? להשוות, לבדוק האם מספר שלנו הוא מספר של המחשב. ואז צריך לתת הודעה מתאימה. זה בגדול. נכון. איי, כאילו, שליף. נכון. אבל קודם אלגוריתם, באלגוריתם זה במילים. כן, אז כן. מה שאמרתם נכון. הנה אלגוריתם. מחשב בוחר מספר אקראי שלם בין 0 ל-10, נסמן את המספר ב-S, מספר סודי. מחשב מבקש ממשתמש לנחש את המספר, ושמר תוצאת ניחוש ב-X. מחשב מראה תוצאת משחק על המסך ומשחק נגמר. כמובן הוא משווה, כאן הוא משווה האם X שווה ל-0. בגדול זה אלגוריתם. עכשיו מה שנשאר, לממש אותו. אז כאן אתם רואים, יש כאן תבנית שאנחנו ביחד נממש. מחשב בוחר מספר, בודק האם הוא נכון ומדפיס לנו תוצאה. בסדר, אז בואו נלך לקוד סקלטר וננסה לממש. ביחד, בבקשה, אתם תעזרו לי, חברים. אוקיי. אז אנחנו כותבים ERA, guess game. כאן מחשב בוחר את המספר. Computer, choose a number. כדי שמחשב יבחר מספר אקראי, צריך משהו ספרייה. אז נתחיל לרשום אותה בהתחלה. אימפורט. חברים, תשימו לב, כל אימפורטים בדרך כלל עושים בתחילת הקובץ, כמעט תמיד. לא כותבים אימפורט באמצע, בסוף, תמיד כותבים כל אימפורטים בהתחלה. אוקיי. אז מחשב בוחר מספר. בואו נשמור אותו במשתנה secret number או secret. מחשב רוצה לבחור מספר אקראי שלם בקטע 0-10. איזה פונקציה אנחנו נשתמש, חברים? יש לנו random, random int ו-choice. מה אתם חושבים? Random int, מספר שלם, מ-0 עד 10. זה מספר סודי של מחשב. עכשיו מתחיל משחק. User, choose a number. עכשיו אנחנו בוחרים את המספר. עכשיו מחשב שואל מאיתנו מה המספר שלנו. באיזה פונקציה נשתמש כאן, חברים? אימפורט. אימפורט, נכון. נגיד, user שווה, אימפורט. אימפורט מגזירה לנו מחרוזת, נכון? לאיזה סוג נהפוך את המחרוזת? אינט. אינטג'ר, נכון. אינט. אימפורט. פליז, אנטר, יו. אוקיי, אז מחשב בחר מספר אקראי, אנחנו נתנו למחשב מספר שלנו, ועכשיו הוא צריך להחליט האם אנחנו ניצחנו או לא. החלטה, חברים, איך מממשים החלטה? If, בודקים האם איזשהו תנאי מתקיים. מה התנאי לניצחון? Secret שווה user. נכון,
if secret שווה שווה user, אם מספרים שווים, ניצחנו. איגור, אם היית עושה שווה אחד ולא פעמיים שווה? זה טעות, דיברנו על זה פעם קודמת, זאת טעות. כן, אבל שאלה טובה אחרים, זאת טעות. איגור, אפשר שאלה? כן. בעצם הפונקציה של הרנדום הוא אוטומטית שומר את המספר? לא, כתבנו, תסתכלי. יש פה פעולת השמה, את רואה? אוקיי. אם היית כותבת ככה, זה לא היה נשמר. הוא נותן מספר אקראי ואת לא שומרת אותו, אז הוא הולך לאיבוד. הוא לא שומר אוטומטית. את כותבת, תשמרי במשתנה סיקרט, איפה זה? את התוצאה. את רואה, יש פה פעולת השמה. אז תוצאה של פונקציה random int נשמרת במשתנה סיקרט. ברור? כן. אוקיי, מצוין. אוקיי. אז אם secret שווה ל-user, אנחנו נדפיס you win, my number is, is, ונדפיס גם את המספר שנדע אותו. אנחנו יודעים אותו כי ניצחנו. מה אז, חברים, מה עכשיו צריך, אפשר להשתמש? Else. Else, אפשר גם else, יש רק שתי אפשרויות. או ככה או אחרת, או שניצחת או שלא. Else, אנחנו נדפיס you lose, הפסדת. My number is secret. אפשר גם להדפיס מספר שלנו. Your number is user. משהו כזה. חברים, תשימו לב, זה משחק מאוד פשוט, אבל זה כבר משחק. אתם יכולים לבדוק במשחק הזה מזל שלכם. אולי כדאי לשחק בהגרלה. אם תראו שאתם תמיד זוכים, אולי היום דום, יום של הגרלה שלכם. כן? אוקיי, חברים, לא מספיק לכתוב קוד, תמיד צריך להריץ, כי אולי יש פה טעויות. אתם יודעים, אפשר לכתוב הרבה דברים, השאלה אם זה עובד. בואו נשמור את זה קודם. הנה, אתם רואים, זה הלינק שנשמר פה קוד, ואני מריץ. Please enter your number, מישהו רוצה להגיד מספר? שבע. שבע, תמיד אומרים שבע, למה זה לא... שבע. הפסדנו, עכשיו בחר אפס, וזה שבע, אל תשחק היום בהגרלה. בסדר. עוד פעם, שלוש. גם אני לא אשחק היום בהגרלה. אז אתם רואים, זה המשחק, זה עובד. אם נשחק מספיק פעמים, מתישהו נזכה, כן? אתם רואים, אין לי מזל. אני לא זוכר אף פעם. הנה, זכיתי. מספר היה שש ואני בחרתי שש. אוקיי, זה משחק מאוד פשוט. יש פה רק, למשתמש יש אפשרות אחת. אבל אפשר לעשות משחק הזה יותר מעניין, למשל, למשתמש יש שתי ניסיונות. שלוש, יותר, כן. תסתכלו בבקשה, האם ברור לכם מה עושה קוד, האם הכל כאן ברור. כי זה חשוב, זה משחק. יש גם גרסה של הקוד בשקפים, אתם לא חייבים לרשום, יש משהו דומה בשקפים. אני גם אשלח לכם לינק לצ'אט, אם מישהו רוצה, אני רואה שאנשים כבר עשו בקוד סקלטר, זה מצוין מי שעשה. אני לא בדקתי, אבל מי שעשה זה מצוין. חברים, האם ברור הקוד? יש שאלות על הקוד? ברור, תוכנה ברורה? אני רוצה שאתם תעזרו לי עכשיו. אנחנו רוצים לשנות את המשחק כך שלמשתמש יהיו שתי ניסיונות. כלומר, כאן משחק לא נגמר. יש עוד ניסיונות. אליף, לא? עושים אליף? לא, יש ארלס. אם הוא אם ניחשת, סיימת. אחרת, אתה ממשיך. אז עכשיו כאן צריך להמשיך. מה צריך לעשות? אם למשתמש יש שתי ניסיונות, אז מה צריך לעשות? אז הוא לא ניחש, מה עכשיו? עוד פעם רנדום. לא, אותו מספר, אתה צריך לנחש אותו מספר. אתה לא ניחשת, אין לה רנדום. תסתכל, בבקשה, בחר. עוד אפשרות ל... לעשות עוד פונקציה של אינפוט? נכון, עוד ניחוש. אז אם ינחש לא ניחוש, אנחנו ניתן לו קודם כל הודעה. בואו ניתן לו הודעה. print incorrect incorrect try again. שמשתמש ידע מה צריך לעשות. נגיד לו, אתה לא צדק, תעשה שוב. ועכשיו עוד פעם אנחנו קוראים ממשתמש enter your number. Please enter your number again.
ועכשיו מה, מה אז? מה עכשיו, חברים? מה, אתם יודעים? שוב השוואה של ה... שוב השוואה. אז אני פשוט מתיק. עכשיו, אם... שנייה. אם עכשיו הוא ניחש, אז אני נותן לו שהוא ניחש. ואם לא, אז הוא כבר אין, זהו, נגמר המשחק. שנייה, בוא נעשה את זה מסודר. ככה. זה משחק שיש לי משתמש שתי ניסיונות. קודם כל, ניסיון ראשון, ב-14-15, אם ניצחנו, זהו. אם נגמר, קיבלנו הודעה, משחק נגמר. אם לא, אנחנו כאן. מקבלים הודעה שאנחנו לא ניצחנו, נותנים למחשב מספר חדש, ושוב, בתוך אלף מחשב בדק. אם מספר שלנו שווה למספר של מחשב, אז אנחנו אומרים שניצחנו, ואחרת, אנחנו מקבלים הודעה שלא ניצחנו, וזה סוף המשחק. איגור. כן, רק שנייה, בסוף אפשר להדפיס גם end. print end. ככה שנדע שזה סוף המשחק. כן. אני רק רוצה לדעת אם אני מבין נכון, אם את ה-if השני, אני עושה בלי רווחים, זה לא יעבוד, נכון? כן. כי הוא פשוט לא קשור לאלס, אם ככה. נכון. נכון, תסתכלו. אתם רואים כאן, בכל שורה יש 4 רווחים. זה אומר לי פייטון להבין שכל הקוד הזה שייך לאלס. כלומר, כל הקוד הזה זה בלוק של אלס. ופייטון יודע את זה, עוד מעט אני אצייר, חברים, תסתכלו בבקשה. איפה זה כאן? כן? אז בעצם כל הבלוק הזה הוא שייך לאלף. ופייטון יודע את זה לפי רווחים, כי יש כאן 4 רווחים. אתם רואים print end כבר לא שייך לאלף, כי אין פה רווחים. העניין של רווחים בתחילת השורה מאוד חשוב לפייטון, כן. ואני בוחר כמה רווחים זה? אני יכול להחליט שזה יהיה 2 נגיד? לא, כן, אבל אנחנו תמיד כולם עושים 4 כדי שלא יהיה בלגן. ואם יוצא לך הרבה בלוקים כאלה, זה לא מסודר בסוף? בדרך כלל כך עושים. לפעמים זה באמת לא נכנס בשורה, אתה צודק, אבל אצלנו בקורס זה לא יקרה. אומרים ככה, שאם קוד שלך לא נכנס בשורה, אתה צריך לשנות אותו בדרך כלל. אוקיי, תודה. כלומר, זה יכול לקרוא, אבל עדיף שזה לא יקרה. בקורס שלנו זה לא יקרה, חברים. ומה שאמרנו, אמרתי לכם, היום כמעט כולם עושים 4 רווחים. גם אתם תעשו את זה, לא צריך לעשות בלגן עם 2 רווחים, 3. כולם עושים 4. חברים, רשמנו קוד, צריך לבדוק, אולי הוא לא עובד. בואו נבדוק קודם שהוא עובד. נשמור אותו. גרסה אחת. בודקים. Enter your number, בואו נעשה שוב 7. try again, 3, לא, כי מחשב בחר אחת. אוקיי, זה המשחק. המחשב בוחר שוב מספר, או שהוא נשאר עם אותו מספר מהפעם הקודם? כן, איפה יש רנדום? יש רנדום רק פעם אחת. אתם רואים? הוא בוחר פעם אחת מספר, יש לך לנסות לנחש אותו פעמיים, נכון? נכון, זה עוזר לנו, כי אם כל פעם זה לא יהיה עוזר, נכון. אז מחשב בוחר מספר רק פעם אחת, ואנחנו מנחשים אותו פעמיים. עכשיו הייתה שאלה ממישהו, אני חוזר, דיברנו על זה פעם קודמת, מה יקרה אם בתנאי, יש פה ביטוי בוליאני, נכון או לא נכון, אם במקום שווה שווה אתם תרשמו שווה. קודם כל, אתם רואים, היה כאן ביטוי בוליאני, זה ביטוי בוליאני. ביטוי בוליאני או שהוא true או שהוא false. אם אתם כותבים כאן ככה, זאת פעולת השמה. קודם כל, זה לא מה שפייטון מצפה. הוא מצפה שכאן יהיה ביטוי בוליאני, שיכול להיות true ו-false, וכאן יש פעולת השמה. ואתם רואים syntax error. זה לא לפי כללים של הפייתון. הוא היה מצפה לביטוי בוליאני, קיבל פעולת השמה, הוא לא מבין מה כתבת. אז צריך כאן שווה שווה. הפוך גם יהיה מוזר. אם אתם כאן במקום פעולת השמה תרשמו ביטוי בוליאני, זה גם מוזר, לא צריך. בסדר? אז אני שולח לכם גם קוד לזה, מישהו תרצה אחר כך להסתכל. תודה למי ששלח קוד שלכם. אז זה משחק, חברים, עשינו קודם כל הכבוד.
עשינו משחק פשוט. יש שאלות על המשחק? זה ברור? אוקיי, מצוין. אז כאן בשקפים יש פתרון, אולי הוא נראה קצת אחרת, זה פחות חשוב. תוכלו אחר כך להסתכל. אז זה המשחקים. זה אותו משחק, כן? שאלות חשובות על המשחק. איך לשנות קוד כך שמחשב תעזור למשתמש ויגיד לו האם ניחוש גדול ממספר סדי או קטן? אתם יכולים לחשוב על גרסה של המשחק שמשתמש עוזר לנו. הוא אומר, אתה טעית, אבל מספר שלי יותר קטן. אתה טעית, אבל מספר שלי יותר גדול. זה, תחשבו על זה בבית, בעזרת איף נוסף אפשר לטפל בזה. אפשר היה לעשות משחק שיהיו בו שלושה ניסיונות, לא שתיים, שלושה. יותר ניסיונות. כדי להכניס למשחק יותר ניסיונות, אפשר להגדיר איף בתוך איף בתוך איף, אבל יהיה הרבה יותר פשוט להשתמש בלולאות, זה משהו שעדיין לא למדנו. בפור, נכון? פור או וייל, נכון, נראה את זה היום, נכון. יש פה עוד שאלה שהיא קשורה כבר לקורס אחר, כמה מינימום צריך ניסיונות במקרה הגרוע ביותר כדי לנחש מספר? זאת שאלה תיאורטית, עליהן נענה אחר כך. אבל אלו שאלות מחשבה מעניינות. אתם יכולים לחשוב עליהן בבית. אוקיי. יפה חברים, אנחנו מתקדמים די בזמן טוב. האם יש שאלות? אוקיי, אין שאלות. עכשיו יש פה חלק מאוד חביב וקצר שאני רוצה להראות לכם, שהוא קצת יראה לכם תמונה לעתיד לימודים שלכם. הפרק נקרא דמיון בין שפות תכנות. אוקיי, אני רוצה להראות לכם שכאשר אתם יודעים שפת תכנות אחת, זה בהרבה מקרים יעזור לכם ללמוד שפת תכנות אחרת. בהרבה מקרים, לא תמיד, אבל בהרבה מקרים, ויש הפרק הזה שיראה לכם כמה דוגמאות. תסתכלו. חברים, יש כאן קוד שלנו שראינו פעם, לפתרון משוואה ריבועית זה בפייתון. תסתכלו, תזכרו, אנחנו מקבלים ממשתמש A, B, C, מחשבים D, דיסקרימיננט, E אם הוא גדול מ-0, פותרים משוואה ומדפיסים שורשים, גדול שווה מ-0, ואחרת מדפיסים אין פתרון. זוכרים את הקוד? זוכרים? כן, זה היה לפני שבוע. כן. עכשיו תסתכלו איך היה נראה את הקוד בשפת תכנות אחרת. למשל, רק שנייה, למשל, איך קוד הזה היה נראה ב-R. אתם סמסטר הבא לומדים R, רובכם לומדים סמסטר הבא, התכנות R. חברים, תסתכלו, זה קוד בשפת R. תסתכלו בבקשה, קחו דקה ותסתכלו. ותגידו לי אחר כך האם קוד ב-R ברור. זה דומה. זה מאוד אותו דומה. אותו דבר, פחות ויותר. נכון, אתם רואים חברים? אחרי שאתם תלמדו פייתון, יהיה לכם יחסית קל להיכנס ל-R. זה כמו שאומרים, זה דומה, אבל שונה. אבל זה מאוד דומה. אתם רואים? יש פה במקום input משהו אחר, read line. מה יש כאן? R יותר נוחה לסטטיסטיקה כאילו? מה ההבדל בעצם? כן, תלוי, יש יתרונות כאן ויש יתרונות כאן, יש חסרונות כאן ויש חסרונות כאן. אם אתם רוצים לדעת על יתרונות חסרונות, תשאלו אותי בסוף, אני אדבר אתכם. כאן אני רוצה רק להדגיש לכם שוויון, דמיון, סליחה. אתם רואים, זה מאוד דומה. עוד פעם, חזקה כאן זה ככה, חזקה בפייתון זה שתי כוכביות. בפייתון, ב-if, בסוף יש נקודתיים, אבל כאן יש בסוף, במקום נקודתיים, סוגר כזה מסולסל. אבל אתם רואים, זה מאוד מאוד דומה. ולכן, חברים, אחת ממסרים שאתם יכולים לקבל מכאן, מישהו ילמד פייתון טוב, יהיה לו גם קל יחסית בקורסים אחרים. יהיה לו יותר קל ללמוד MATLAB, שנה ב' אתם תלמדו MATLAB, יהיה לו יותר קל גם ללמוד R, סמסטר הבא אתם לומדים R, ובכלל יהיה לכם יותר קל. בסדר? אז יש הרבה תועלת מללמוד פייתון בסמסטר הזה בצורה טובה. חברים, זה R. הנה דוגמה במטלאב. תסתכלו בבקשה קוד שפותר משוואה ריבועית במטלאב. תגיד,
תגיד, איגור, ה-R דומה ל-C, נכון? ל-C++. זה לא... בגלל הסוגריים, סלסלות. כל כך, לא כל כך. לא? לא, יותר דומה ל-Python מ-C++. אני חושב. לא, בכתיב של הסוגריים, של ה-IF. הסוגריים הוא דומה, אבל רק אולי סוגריים. לא, יותר דומה ל-Python. מה אתם רואים לגבי MATLAB, חברים? מבינים את הקוד? הוא די ברור, חברים, תשים לב, יש input, יש חישוב, יש משפטי תנאי, במקום print משתמשים בדיספלי, אבל מאוד דומה. אז באמת, חברים, יש הרבה דמיון בין שפות תכנות שונות. אבל לא צריך להגזים. חברים, הנה קוד באסמבלי. האם ברור לכם קוד בשפת תכנות אסמבלי? הוא גם פותר משוואה ריבועית. ברור? לא, לא כל כך, נכון? אין מה לעשות. באסמבלי זה הרבה פחות ברור. נכון, הרבה פחות ברור. אבל לאסמבלי יש יתרון, אם כותבים משהו באסמבלי, זה יכול להיות מהיר מאוד. אבל כמובן זה הרבה פחות ברור. אז מה שרציתי להראות לכם זה המסקנות, שידע בשפת תכנות אחת, למשל בפייתון, הוא יכול לעזור ויעזור לכם להבין שפות תכנות אחרות. לא כל השפות תכנות, אבל חלק מהם זה יעזור לכם להבין. משפטני תנאי, השמות, לולאות, אמרת טיפוס, הפעולות האלה מופיעות בהרבה שפות תכנות אחרות. אוקיי? וכמובן יש הבדלים, דומה אבל שונה. אז היום קיים הרבה יותר מ-100 שפות תכנות שונות, ולא קיימת שפת תכנות הכי טובה, אין כזה דבר. אם אתם תשאלו מישהו מי שפת תכנות הכי טובה, והוא יגיד לכם, זה כנראה לא נכון. אין שפות תכנות שהיא מנצחת כל שפות תכנות אחרות. לכל שפת תכנות יש יתרונות וחסרונות שלה. אז כמו שכתוב כאן, שפות תכנות שונות, מתאימות יותר או פחות לבעיות שונות, תלוי מה אתם פותרים. למשל MATLAB, זה שפת תכנות, זה תוכנה שעולה כסף, קודם כל היא יקרה, אבל סטודנטים יכולים להריד אותה בחינם או משהו כזה, אז שפת MATLAB היא מתאימה לעבודה עם מטריצות. אז אם אתם רוצים לעבוד עם מטריצות, יכול להיות שכדאי לעבוד ב-MATLAB. אם אתם רוצים לבנות אתר, אולי כדאי לעבוד לכם ב-PHP. אם אתם רוצים ללמד תכנות לילדים, אולי כדאי ללמד אותם Scratch. אז בעצם שפות תכנות שונות מתאימות פחות או יותר למטרות שאתם תבקשו. אוקיי, אז מישהו שאל על הבדל בין Python ו-R, אי אפשר להגיד מי יותר טוב, מי פחות טוב, אתם תלמדו שתיהם. אומרים, אבל עוד פעם זה נכון היום, יכול להיות שזה ישתנה, היום אומרים שבתעשייה יותר אוהבים Python מ-R, ויותר משתמשים ב-Python מ-R, אבל עוד פעם, יש גם משתמשים R ויש גם משתמשים Python, אבל אומרים שיותר אוהבים Python, אבל במחקר באנשים סטטיסטיקה או חוגים אחרים, פסיכולוגיה, סוציולוגיה, אומרים שיותר דווקא משתמשים ב-R מ-Python. אז עוד פעם זה תלוי, וזה גם יכול להשתנות. ראיתי שבתחום הדאטה סיינס יש יותר אחוז עם משתמשים ב-R מאשר Python. זה גם כן תלוי, זה גם תלוי. כי עוד פעם, אם זה דאטה סיינס, אבל בתעשייה, אז יותר Python אולי. אם זה data science ויותר באקדמיה או במקום אחר, הוא יכול להיות R. אבל אתם תלמדו גם וגם. אוקיי. יפה. אז מה הזמן? בסדר, זה הזמן טוב לעשות הפסקה, כי התחיל לנו חומר חדש. בבקשה, חברים, תחזרו ב-13:30. והפסקה הבאה נעשה יותר ארוכה, בסדר? אוקיי, אני עוצר הקלטה, אם יש לי מישהו שאלות קצרות, אני כאן, רק שנייה. כן. יפה. אז חלק 5, לולת וואי. שאלה. נניח אתם רוצים להדפיס על מסך 100 פעמים hello. אוקיי, 100 פעמים hello. אפשר לעשות את זה בכמה דרכים. למשל, אפשר לעשות משהו כזה. print hello. אז אני יכול לעשות את זה פשוט הרבה copy-paste. אפשר לעשות את זה גם אחרת, אבל אפשר לעשות משהו כזה. כן, Ctrl-Z, Ctrl-C, עוד פעם, כמה שזה צריך, ואז זה ידפיס לנו על מסך 100 פעמים hello.
האם זה נראה לכם גישה טובה? לא. חברים, גישה לא טובה, אם הייתי עושה טעות בהתחלה, איזשהו מקום, כאן, אז אחר כך הייתי משכפל את השורה עם טעויות, עם טעות בכל מקום, ואז הייתי צריך לתקן טעות בכל מקום. אז זאת לא דרך מאוד חכמה לעשות איזושהי הדפסה של אותו דבר הרבה פעמים. נניח אני רוצה להדפיס טבלת כפל. אם לעשות את זה באופן רגיל, זה מאוד משעמם וארוך. 1 × 1 = 1. כן. וכך אני צריך לעשות הרבה פעמים. print 1 × 2 = 2. ותחשבו, אני רוצה להדפיס כל טבלת כפל. זה הרבה, נכון? 100 שורות. זה מאוד הרבה. אבל איקור, כן אפשר להדפיס את ה-LO, כאילו, עם ה... לא בסדר, אבל טבלת כפל. על הכוכבי, עם הכוכבי, עם כאילו מספר כוכבית זה, אבל זה לא יצא. נכון, אבל אם את רוצה להדפיס טבלת כפל... זה בעיה. אז זאת בעיה, נכון. זה בעיה, נכון. אז בקיצור, אתם רואים שיש לפעמים מקרים, לא מקרים מסובכים, שאתם רוצים לעשות איזושהי פעולה מספר פעמים, לחזור על משהו מספר פעמים, אבל אתם רוצים שזה מחשב יעשה אוטומטי. אתם לא רוצים לעשות את זה ידני, כל פעם להגיד למחשב, תעשה את זה ואחר כך את זה. לא רוצים, אתם רוצים איזשהו מנגנון שיאפשר להגיד לפייתון, תעשה את הסדרה הזו של פעולות מספר פעמים. תעשה מספר איטרציות. אז בשביל זה יש מנגנון שנקרא לולאות. מנגנון של לולאות, הוא מאפשר לעשות אותה סדרה של פעולות, או פעולות דומות מספר פעמים. אז כמו שאמרתם עם hello, באמת אפשר לעשות את זה 100 כפול hello, אבל עם טבלת כפל זה כבר לא יעוזר לנו. נכון? טבלת כפל צריך לעבוד. משהו כזה. אז מה שיעזור לנו זה מנגנון של לולאות, ועכשיו אני רוצה להכיר לכם את מנגנון של לולאות. המנגנון של לולאות הוא קצת דומה, אפשר לתת מטאפורה, אולי זה יותר קל לזכור, אולי זה יעזור לחלק מכם לזכור, זה דומה קצת איך שבן אדם אוכל במבה מסקית. אז תסתכלו איך בן אדם אוכל במבה מסקית, וזה ייתן לנו גם רעיון, הבנה איך עובד לולאת וייל. אוקיי, אז בואו נסתכל איך בן אדם אוכל במבה. אז נגיד שבסקית יש 4 במבה, בן אדם לוקח במבה אחת אחרי שנייה, אוכל אותה, עד שסקית תהיה ריקה. נגיד הוא רוצה לאכול הכל. אנחנו יכולים לתאר את התהליך הזה באופן הבא. תסתכלו בבקשה. בערך זה נראה ככה. וזה מאוד, יהיה עוד מעט, אתם תראו שזה דומה איך שפייתון מממש, איך שפייתון עובד על לולאת וייל. אז הנה תיאור של התהליך אכילת במבה. בהתחלה יש לנו 40 במבות, עד שיש לפחות במבה אחת בשקית, עד שכמות במבות גדולה מ-0, מה אנחנו עושים? מציעים במבה, אוכלים במבה, חוזרים לוייל. עד ששקית לא ריקה, מציעים במבה, אוכלים במבה, חזרים. וככה זה ממשיך, עד ששקית שלנו תהיה ריקה. ואז אנחנו זורקים לפח את השקית. האם החלק הזה עם במבה ברור? כן? בהתחלה יש 40, עם שקית. כן, ברור. אז אתם תראו עכשיו, לולת וייל עובדת מאוד מאוד דומה. אוקיי. אז בואו נראה, עוד מעט איך זה נראה בפייתון. הנה מימוש של הסיפור הזה בפייתון. אז תסתכלו. עכשיו כאן צריך להבין הכל. אז בהתחלה אנחנו מגדירים משתנה, שבעצם שווה לכמות במבות. Number of במבה שווה 40. עכשיו חברים, תשימו לב כאן, יש לכם מילה שמורה חדשה, מושג קדש while. זאת מילה שמורה שמסמנת לולת while. אחר כך בא ביטוי בוליאני, סוגריים אתם לא חייבים, ואחר כך יש נקודתיים. זה הסינטק, זה כללי משחק של לולת וייל. לא חייב את הסוגריים?
לא חייב, כן. אפשר, אבל לא חייב. אז יש לולת וייל, מילה שמורה, יש פה תנאי בוליאני ונקודתיים. מה זה אומר? עד שתנאי נכון, עד שתנאי נכון, תעשה מה שכתוב בגוף לולה. עד שתנאי מתקיים, תעשה מה שכתוב בגוף לולה. מה כתוב בגוף הלולה? אנחנו מדפיסים eat one במבה, תאכל במבה אחת, וכמות הבמבה שיש לנו בסקית קטנת באחת. Number of bambas שווה ל-number of bambas מינוס אחת. ומחשב שוב מחזיר אותנו ללולת וייל. אז תרשמו מה שאתם רושמים, אנחנו נדון בזה ונראה עוד דוגמאות. איגור, אבל... כן. כן רשמת, לא הבנתי. כן רשמת כאילו כמה במבות יש. כן, כי אחרת הוא לא יודע כמה יש, נכון. זה חשוב. זה חשוב, על זה עוד מעט נדבר. אוקיי, חברים, שמתי לכם גם שקפים, מי שלא הספיק, יש שקפים, כן. בזמן של הלולה שהיא עובדת, שום דבר אחר לא יכול לקרות? אתה לא יכול לעשות דברים אחרים בין לבין כאילו? לא, ברמת עיקרון כן, אבל בפייתון שאנחנו לומדים לא. אנחנו לומדים ככה זה קוד התבצע, שורה אחרי שורה. כמובן, יש דברים אחרים שמחשב עושה, הוא מריץ מערכת הפעלה, עושה דברים אחרים, אבל אנחנו... אבל נגיד סתם, אני רוצה בין לבין לרשום איזה משהו אחר, או איזה משהו אחר שיקרה באו זמנית יחד עם הלולה, כאילו. זה בסדר, אבל זה פייתון מאפשר לעשות עבודה במקביל, אבל אנחנו לא לומדים את זה. אבל יש, אפשרי. אפשרי. אוקיי. בסדר, תודה על שאלה, חברים. אז עוד פעם, תשתקלו בבקשה. יש כאן תנאי התחלה, אנחנו אומרים כמה במבות יש, זה בשורה אחת, ואז יש לנו לולת וייל שאומרת עד שתנאי שכתוב אחרי מילה וייל נכון, עד שתנאי נכון, ואז נקודתיים, יש לבצע מה שכתוב בגוף הלולה. תדפיס תאכל במבה ותקטין כמות במבה באחת, ואז חוזרים שוב ללולה. כמות במבות גדול מאפס, אוכלים עוד במבה, כמות במבות קטן באחת, וככה זה ממשיך עד שהתנאי של לולה נכון, ואז לולה מסתיימת, ואז הודפס על מסך good job, וכאן אתם רואים, יכולים לראות output, תוכנה כותבת eat one bamba, eat one bamba, 40 פעם, ואז לולה מסתיימת, ותוכנה מדפיסה good job. עוד מעט נעשה דוגמאות, האם מה שכתוב כאן ברור. תשימו לב, זה מאוד דומה למה שכתוב בצד שמאל, לסיפור. יש שאלות, חברים? אוקיי. אז הנה, בשקף הבא, יש סינטקס של לולת וייל. זה הסינטקס. מילה שמורה וייל, ביטוי לוגי, נקודתיים, ואז עם הרווחים, אותה כמות של רווחים, יש בלוק של הוייל. הבלוק הזה מתבצע עד שביטוי לוגי נכון, עד שתנאי שכתוב כאן הוא נכון. זה הסינטקס, זה הכללי משחק. מילה שמורה וייל, ביטוי לוגי, נקודתיים. אם ערך של ביטוי לוגי הוא true, מתבצע בלוק של וייל, ואז קוד חיים הוא חזר להתחלה. אם ערך ביטוי הוא true, שוב פעם מתבצע בלוק של לולת וייל והוא חוזר. אם ערך של ביטוי לוגי הוא false, לולה מסתיימת. בואו נעשה כמה דוגמאות ונראה יותר טוב ונבין יותר טוב איך זה עובד. בוא נתחיל ממשהו פשוט. בוא נדפיס ביחד כל המספרים שלמים מ-1 עד 10 בעזרת וייל. וייל example. יהיה לנו משתנה עזר i. וייל
i קטן שווה מ-10, אני מדפיס i. i שווה i מינוס 1. print n. למה לא ועוד 1? נכון, צודק. זהו, זה הקוד, חברים. בוא ננסה להבין אותו. קודם בוא נריץ אותו, ואז ננסה להבין. אני מריץ. אתם רואים? קוד הדפיס לנו כל המספרים מ-1 עד 10 ומילה end. עכשיו בוא ננסה להבין מה כתוב כאן. אז יש לנו משתנה i, משתנה 10, בהתחלה הוא שווה ל-1. רואים? ואז יש מילת שמורה while, מתחילה כאן לולאה. כתוב כאן עד ש... ערך של i קטן שווה מ-10, תעשה מה שכתוב בפנים, בגוף לולה. כתוב כאן, תדפיס i, ותגדיל i ב-1. אז זה מה שמחשב עושה. i שווה 1, 1 קטן שווה מ-10, אז מחשב מדפיס 1, הנה 1 הזה, ו-i יהיה שווה ל-i פלוס 1, i יהיה שווה ל-2. שוב חוזרים ל-while, 2 קטן שווה מ-10, מדפיסים i שזה 2, ועכשיו i שווה ל-3. שוב חוזרים ללולאה, עכשיו זה יהיה שווה 3, 3 קטן שווה מ-10, זה מדפיס לנו 3, i שווה ל-4. וככה זה ממשיך, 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 באיטרציה האחרונה i זה 10, או מדפיס לנו 10, עכשיו i שווה ל-11. בודקים האם 11 קטן שווה מ-10? לא. לולאה מסתיימת, אין לולאה, הסתיימה, ומחשב מדפיס לנו end. ככה זה עובד. ברור? בהתחלה רשמת i מינוס 1, וזה משהו שבכן לא יקרה, אז אם עושים משהו שבכן לא יקרה? זה נראה עוד מעט, שאלה טובה. עכשיו בואו נראה איפה אפשר לטעות. אם אתם כותבים לולאה, איפה אתם יכולים לטעות? למשל, שכחתם להגיד מהו i. סליחה, זה משהו לא רצינו? אוקיי. למשל, שכחתם להגיד מה זה i. שכחתם. מה יקרה, מה אתם חושבים, מה יקרה, מה פייתון יגיד, על מה הוא יתלונן? אני לא הגדרת את ה-i. נכון, הוא יגיד, אני לא יודע מה זה i, נכון. Name error, i לא מוגדר. אז באמת הוא אומר, אני לא יודע i. חברים, אם הייתי כותב כאן מינוס 1, טעות, רציתי פלוס 1, אבל כתבתי מינוס 1, מה בפועל יקרה? i יהיה שווה 1? הוא מדפיס לנו 1, עכשיו i שווה 0. 0 קטן מ-10, כן, הוא מדפיס לנו 0. i שווה מינוס 1, מינוס 1 קטן מ-10, הוא מדפיס מינוס 1. ואז זה היה רץ תמיד, נכון? 0, מינוס 1, מינוס 2, בואו נראה. אתם רואים? הוא מדפיס, מדפיס, ולא עוצר, לא עוצר. יש קומפיילרים, שאם הם רואים שזה לא עוצר, הם עוצרים בכוח. כאן, אם אתם רוצים לעצור כזה דבר, יש פה, אתם רואים, ריזט. ריזט זה לעצור בכוח. על זה עוד לא דיברנו, אני לוחץ ריזט, וזה עצר. אין ברירה. מה אתם חושבים? עכשיו ניסיתי לעשות את זה, נגיד, ש-i קטן שווה למינוס 100 מ-i 1, ועשיתי i פחות 1, וזה לא נתן. למה? עוד פעם, מה כתבת בוויל? כתבתי i שווה 1, וכתבתי while i קטן שווה למינוס 100, ואז עשיתי i שווה פחות, i שווה i פחות 1. כן, ומה קרה? כותב לי end. נכון, כי ב-100 מינוס 100 הוא הפסיק. אתה מבצע לולאה עד ש-i קטן ממינוס 100. לא, זה הפסיק, ברור, נכון? אוקיי, בסדר, תסתכלו מה קורה כאן, בואו נבין מה קורה כאן. תחשבו כולם, מה יקרה כאן? אל תריצו, תחשבו. מה יקרה ולמה? הוא כבר מההתחלה, הוא קטן ממנו. הוא קטן ממנו. מה, כמה פעמים? זה מינוס ממנו. גדול ממנו. האם הוא גדול ממנו? לא, כי הוא גדול ממינוס ממנו. התנאי לא נכון, לכן לולאה לא מתבצעת עד אף פעם, ואנחנו מקבלים end. אתם רואים? לא הגיוני. התנאי לא נכון, לולאה לא מתבצעת עד פעם, אנחנו מקבלים end. עוד כמה דברים שאפשר לראות. מה אתם חושבים אנחנו נראה כאן?
מה כאן נראה? עולה בשתיים כל פעם. קפיצה באיזוגים. כל המספרים איזוגים. I מתחיל מ-1, I פלוס 2 זה 3, 3 פלוס 2 זה 5, אז כאן נראה כל מספרים איזוגים. נראה לי נגיע גם ל-99, כאילו. נכון, נכון, על 99. אתם רואים כל המספרים איזוגים. אז זה סגנון של עבודה I. עוד דבר אחד שאתם יכולים לטעות, אתם יכולים לטעות לשנות את I בתוך לולה. מה יקרה? תחשבו כולם מה יקרה. שכחתם כאן להתקן I. אז מה יקרה? תחשבו. פיס פשוט I. פיס אחד, זה גם יהיה כל פעם לולה אינסופית. נכון, זה גם לולה אינסופית, כי הוא הדפיס אחת, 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 ולא יצא. הוא מדפיס, אנחנו לא רואים, הוא מדפיס. הוא מדפיס, כן. אינסוף אחת. פעמים אחת, לא? אינסוף פעמים אחת. אתה רואה שהוא לא עוצר? למה לא עוצר? נתנו לו תנאי שהוא קטן שווה ל-100 כאילו. כן, אבל I הוא תמיד אחת. אחת זה תמיד קטן מ-100. תסתכל, I שווה 1, 1 קטן מ-100, אתה מדפיס I. I שווה 1, קטן מ-100, אתה מדפיס I. אז אתה מדפיס 1 אינסוף. אתה לא עוצר. אתה רואה שזה לא עוצר? כן. למה קודם זה היה עוצר? כי היה כתוב I שווה ל-I פלוס 1, נכון? בגלל השורה הזו, I גדל, ומתישהו מספיק, מפסיק להיות קטן מ-1 והוא עוצר. אבל אם אתם שוכחים לכתוב, אם אתם שוכחים להתקן I, אז קוד תרוץ אינסוף זמן. ברור? אז זאת לולת וייל, ככה היא עובדת. צריך להגדיר משתנה שאנחנו נשתמש בו בווייל, והמשתנה הזה צריך להתקין אותו, להתקן אותו כל פעם. מה אתם חושבים יקרה ככה, בדוגמה הזו? מה זה יעשה? מקודם, אותו דבר. כן, תסתכלו, מילה שמורת true אומרת שזה נכון. אז כתוב כאן, תעבוד עד שכתוב מה שכתוב כאן נכון. אבל true תמיד true, אז זאת בעצם דרך לכתוב לולה אינסופית. עד שtrue נכון, תעשה, וtrue תמיד נכון, אז זה יעבוד אינסוף זמן. אתם רואים, זה עובד, עובד, אנחנו לא רואים סוף, זה לא יעצור אף פעם. אם אתם תרשמו false, אז מה יקרה? כמה פעמים מתבצעת לולה? האם לולה בכלל... לא יהיה, לא תתבצע. נכון, לא יתבצע. אופס. מה קורה? אז איגור, כשיוצרים משהו בעצם עושים בהתחלה while true? ששמשהו ירוץ כל הזמן? נעצור את זה קודם, שנייה. נזכור את השאלה שלך רק, בוא נבדוק שהכל עובד. כן, מה השאלה? כן, סליחה. נגיד עכשיו אתה יוצר, לא יודע, תוכנה, כלשהי, אתה רוצה שהיא תרוץ כל הזמן, אז בהתחלה אתה עושה וואי... אה, למשל, יפה, יפה. כל הזמן תעבוד? כן, כן. אם אתם רוצים למשל תוכנה שתעבוד כל הזמן, אתם יכולים לשום וואי true. לפעמים זה קורה, חברים. נגיד, במחשב שלכם יש מערכת הפעלה, היא כל הזמן רצה, נכון? עד שמחשב עובד היא רצה. אז באמת לפעמים רוצים לעשות משהו מסוג כזה וואי true, ואז זה תרוץ תמיד, אלא אם כן אנחנו נלמד היום, יש פעולה שאומרת לצאת בכוח מלולה, אבל זה נלמד בהמשך. אוקיי. מה אתם חושבים כאן? מה זה יעשה? ירוץ, כל הזמן ירוץ. נכון. זה לא יעצור. עד ששלוש גדול משתיים, תדפיס I. אז זה תפיס 1, 1, 1, 1, 1, ולא יעצור, כי 3 תמיד גדול מ-2. אוקיי, אז בואו נחזור לשקפים, חברים. אוקיי, ראינו זאת דוגמה לתוכנה שמדפיסה כל המספרים מ-1 עד 10. כאן אנחנו מדפיסים כל המספרים מ-1 עד 10 בשורה. תשימו לב, לפעמים אתם לא רוצים להדפיס מספרים
מספר, כל מספר אחד בשורה, לפעמים אתם רוצים להדפיס כל המספרים באותה שורה. עוד פעם, זה לא מאוד קריטי, אבל זה יכול לקרות. אם אתם רוצים להדפיס כל המספרים באותה שורה, בלי סימן שאלה חדשה, בלי סימן שורה חדשה, אז לפונקציה print, אתם יכולים בסוף אחרי פסיק לרשום end שווה, ובגרשיים לא לרשום שום דבר. אז אם אתם רושמים ככה, כל output יהיה באותה שורה. עוד פעם, לפעמים זה יכול להיות נוח, לפעמים לא, זה תלוי במטרה. אבל אם אתם לא רוצים כל פעם להדפיס משורה חדשה, בסוף print רושמים end שווה, ובין גרשיים אין שום דבר. הפוך, אם אתם רוצים להוסיף שורה חדשה, יש כזה סימן שנקרא slash n, הוא מוסיף שורה חדשה. עוד פעם, לפעמים זה חשוב, לפעמים זה לא חשוב. אז זה סימן של שורה חדשה. ביחד, slash n, מסמן שורה חדשה. וזה מסמן לפרינט שלא צריך שורה חדשה. עוד פעם, זה לא יותר מדי קריטי לנו עכשיו, אבל לפעמים אתם תרצו להדפיס הכל בשורה אחת, ולפעמים אתם תרצו להדפיס הכל בעמודה. אז ככה עושים את זה. הגרשיים באמצע הפרינט זה מה שעושה את הרווח? לא. עוד פעם, גרשיים זה יכול להיות גם גרשיים אחרים. לא, מה שלפני ה-N. אה, זה רווח, כן, כן, כן. הגרשיים כאן, הם שמים לנו רווח בין מספרים. לא חייב, כי יש פה נחשב רווח. אבל כן, זה מה שעושה רווח, כן. בסדר, חברים? ברור? אוקיי, עוד כמה דוגמאות, על חלק אנחנו כבר דיברנו. כן, מה הבא? על זה דיברנו. אוקיי, חברים, כאן יש לולת for. אנחנו נלמד אותה לא היום בהמשך הקורס, אבל רציתי להראות לכם דוגמה לפחות. תסתכלו, אם אתם רוצים לעבור על כל המספרים מ-0 עד 10, בעזרת לולת for, שזה נושא של שיעור הבא, זה מאוד פשוט. לכל i בתחום עד 11, לא כולל, תדפיס i. אתם רואים לולת for נראית הרבה מאוד פשוטה מ-while, לפחות כאן. על כל i בתחום עד 11, תדפיס i. אז ב-while הייתם צריכים לשאום את זה ככה. i שווה 0. while i קטן שווה 10. print i. i שווה ל-i פלוס 1. תשימו לב שבדוגמה זו for הרבה יותר נחמד וקצר. אתם רואים? במקום 4 שורות של while, מספיק רק 2 שורות של for. רואים? הסולת for באמת לפעמים מקצרת כתיבת קוד, אנחנו נדבר עליה בהמשך הקורס, בסדר? היום זה פחות. רנג' 11 זה אומר מ-1 עד 11 או מ-1 עד 10 או איך זה עובד? זה נדבר בהמשך, זה לא כולל איבר אחרון. לא, אבל לא כולל איבר אחרון. זה פשוט דוגמה, רק שתראו, כן. אבל שאלה טובה, כן. בינתיים, מה שרציתי להראות, ש-for לפעמים יותר קצר מ-while. כן, מה השאלה, חברים? לא, אני אומר, ספציפית פה זה נראה כאילו כן נתן לנו 11 מספרים, פשוט התחיל מ-0. כן, לא, אבל ככה range עובר, הוא לא מכיל איבר אחרון. כן. יש דבר כזה גם x-range, לא? יש כל מיני, נכון. אבל ריינג' אנחנו נלמד שבוע הבא. אוקיי, נכון. אוקיי. עכשיו חברים, בואו נדפיס לוח כפל ב-5. אז אנחנו רוצים לכתוב תוכנה שמדפיסת לוח כפל ב-5. הנה האוטפוט, תסתכלו. נראה די יפה. 1 כפול 5 שווה 5, 2 כפול 5 זה 10, זה האוטפוט. לוח כפל ב-5, ועכשיו תסתכלו, זה די פשוט לעשות בעזרת לולת while. בהתחלה זה i, זה i שלנו. בהתחלה i שווה ל-1, עד ש-i קטן שווה מ-10, מה אנחנו מדפיסים? אנחנו מדפיסים i, בגרשיים סימן כפל, אתם רואים, הנה הוא. אחר כך מדפיסים 5,
אחר כך בגרשיים סימן שאלה, שוויון, ואז מדפיסים תשובה. מה זה תשובה? I כפול 5. אז זה מדפיס לנו לוח כפל ב5. אתם רואים? זה מאוד יפה. בואו נמחק, זה... בעזרת תולעת וייל אנחנו התפסנו לוח כפל ב5. בסדר חברים? אוקיי. מה יקרה עם מה שכתוב? אם אנחנו שכחנו לשנות את התנאי, על זה דיברנו, התוכנה שלנו לא עוצרת. כי אם כמות במבל שווה ל-40, צריך להקטין אותו ב-1. אם שוכחים להקטין אותו ב-1, הוא תמיד יהיה גדול מ-0, אנחנו, התוכנה שלנו לא תעצור. זה ראינו. מה יקרה אם בוויל יהיה כתוב משהו שהוא לא נכון? לולה לא יתבצע עד פעם. ראינו את זה, נכון? אם התנאי הוא false, לולה לא מתבצעת. על זה גם דיברנו. כאן יש דוגמה של לולה לא מתבצעת אף פעם, גם כן. Number of bumbles הוא מינוס 2, והלולה שלנו רצה עד שכמות במבל הוא חיובי. אז תנאי לא מתקיים אף פעם, ולולה לא התקיימת אף פעם, ולכן מדפיסים good job. מה נקרא אם נשכח להגדיר משתנה שבו משתמשים ב... ביטוי לוגי בווייל, זה אתם אמרתם, נקבל את הטעות. אם שכחתם להגדיר מה זה במבה, פייתון לא יודע מה זה במבה, מקבלים טעות, name error. חברים, ככה ווייל עובד מבחינת דיאגרמה, אם אתם רוצים, זה דיאגרמה איך ווייל עובד. אז מגדירים ערך של משתנה, למשל b שווה ל-10, האם נכון, יש פה תנאי, זה ווייל. אם b גדול מ-0, אם זה true, מדפיסים משהו, מקטינים b מ-1, ב-1 וחוזרים לתנאי. אם b גדול מ-0, מדפיסים משהו, מקטינים את b וחוזרים. ככה עובדת while. אם אתם רוצים, זה החלק של while. כן, רק שנייה. זה בעצם החלק של while. עד שלולה נכונה, מתקיים את כל הענף הזה. מתישהו התנאי לא נכון, אז זה false, ולולה מסתיימת. זאת הצגה של הלולה בעזרת דיאגרם. בסדר חברים? זה מה שרציתי לדבר, לספר לכם על לולת וייל. האם יש שאלות על וייל? עכשיו יהיו שימושים, עכשיו בחלק הבא אנחנו נשתמש בלולת וייל. אפשר להתקדם? ברור? אוקיי, בסדר. תודה. אז עכשיו בחלק 6 אנחנו נלמד דברים מעניינים. אנחנו ביחד נפתח שתי אלגוריתמים לחישוב שורש ממספר. וכדי לחשב שורש ממספר, אנחנו נשתמש בוייל. בסדר? אז זה שיעור מעניין, אבל לא פשוט, צריך להתרכז, בסדר? להיות בריכוז. כאן אנחנו נפתח שתי אלגוריתמים, קשה לראות אלגוריתמים, לחישוב שורש ממספר. אנחנו נרשום אלגוריתמים, אנחנו נממש אותם, ונשתמש בלולת וייל. תשימו לב, זה החלק הקשה של היום, בסדר? כי כאן יש חישובים, יש אלגוריתמים, זה לא פשוט, אבל תנסו להיות מרוכזים, אנחנו ביחד נבין את זה טוב מאוד. ואז נצא להפסקה, בסדר? אוקיי. אז מטרה של השיעור, מימוש שתי אלגוריתמים לחישוב שורש. אתם יודעים מה זה שורש, נכון? שורש מ-9 זה 3, שורש מ-16 זה 4, וכמובן יש גם שורש לא שלם, שורש מ-2 זה 1.4 משהו.
אבל איך מחושב שורש? איך יודעים לחשב שורש? אז את זה אנחנו נראה עכשיו. תרגיל ראשון, חישוב שורש שלם. אז אנחנו רוצים לכתוב תוכנה שמקבלת ממשתמש מספר שלם X ומדפיסה או מחזירה מספר שלם Y, כך ש-Y הוא שורש של X. מטרה שלנו, input הוא X ו-output יש שני אוטפיטים. או שתוכנה שלנו מגדירה שורש של X אם הוא קיים, כי אנחנו מדברים על שורש שלם, ולפעמים היא מגדירה אין שורש, תוכנה שלנו מגדירה אין שורש, כי לא תמיד יש שורש שלם. אז זאת המטרה. תוכנה שלנו מקבל מספר שלם X, והיא מגדירה לנו או מספר שלם שהוא שווה לשורש X, או היא מגדירה אין שורש שלם. אין שורש, אתה מתכוון כאילו שזה שלילי? לא, זה לא שלם. תסתכלי, אין שורש שלם משלוש. מה זה שורש שלם? יש מספר לא שלם, אבל אנחנו רוצים שורש, מה שנקרא, תוכנה מגזירה מספר שלם y, שכך ש-y בריבוע שווה ל-x. אין כזה y ש-y בריבוע שווה ל-x ו-y שלם. ברור? אז דוגמאות. אם input הוא 4, output יהיה 2. אם input הוא 9, output יהיה 3. אבל input הוא 3, תוכנה מחזירה אין שורש, כי אין שורש שלם. אם input הוא 2, תוכנה מחזירה אין שורש. ברור? אז בעצם אנחנו מחפשים רק שורש חיובי שלם. המטרה ברורה? עכשיו אנחנו ביחד נפתח אלגוריתם שעושה את זה. אחר כך אנחנו נכתוב קוד עבור אלגוריתם שלנו. אחר כך אנחנו נראה שהאלגוריתם שלנו הוא לאט, הוא איטי, עובד לאט, ואנחנו נשפר אותו שהוא יעבוד יותר מהר. אתם רואים, יש לנו הרבה דברים לעשות. לפתח אלגוריתם לחישוב שורש, לממש אותו, לראות שהוא לא מהר מדי, לשפר אותו, ואז לראות ששיפור עובד טוב יותר מבלי שיפור. הרבה דברים לעשות, ואז נצא להפסקה כנראה. אוקיי, בסדר? אז בואו נתחיל. בואו נתחיל מאלגוריתם. האם אתם יכולים לחשוב, קודם כל, על דרך פשוטה לחפש שורש של X? אם הייתי אומר לכם, הנה, קחו נייר, דף, נייר, עט, תחפשו שורש מ-X. איך אפשר לחפש שורש מ-X? הכי פשוט. שורש של 100, איך אפשר לחפש? חזקת חצי? לא, אין לנו חזקה. יש כאן רק דף נייר. להריץ את כל המספרים מאחד למאה, אם אחד כפול לשני יוצא מאה, אז לעצור ולהגיד אוקיי, זהו. יפה, חברים, תסתכלו, פתרון נאיבי הוא כזה, כמה מכם אמרו. פשוט נעבור על כל המספרים, ונראה האם המספרים מתישהו בריבוע שווה ל-10. אחת בריבוע, סליחה, שווה ל-100. לא שווה ל-100, וקטן צריך להמשיך. 2 בריבוע שווה ל-4, לא שווה ל-100, קטן, ממשיכים, תה, 10. 10 בריבוע שווה ל-100, עוצרים, מצאנו שורש, הוא 10. אתם מסכימים? זה הנימוש הכי נאיבי. אני לא אומר שהוא הכי טוב, אבל הוא פשוט. נעבור על כל המספרים מ-1 עד 100, נעלה מספר בריבוע, אם קיבלנו 100, עצרנו, מצאנו שורש.
אם לא קיבלנו 100, אז אין שורש, נכון? בואו ננסה שוב. נניח שורש 5. אנחנו רוצים לחשב שורש מ-5. אחת. אחת בריבוע לא שווה 5 והוא יותר קטן. 2. 2 בריבוע לא 5, יותר קטן. 3. 3 בריבוע זה 9, זה לא 5, סליחה, כאן זה 5. אבל זה כבר יותר גדול, אין טעם להמשיך, נכון? אנחנו כבר הגענו למשהו יותר גדול, אין טעם להמשיך. אז כאן אנחנו נגיד שאין שורש, וכאן אנחנו נגיד שיש שורש. עכשיו המטרה שלנו לכתוב אלגוריתם ולממש אותו. אתם רואים שכאן יש לנו משהו שנתנו לזה שם. כאן צריך לרוץ על כל i ולבדוק האם i בריבוע שווה ל-100. איך אנחנו נרוץ על כל i, באיזה מנגנון נשתמש? מה שלמדנו היום? while. תסתכלו, צריך לבדוק 1 בריבוע, 2 בריבוע, 3 בריבוע. זאת סדרה של פעולות דומות. אז כאן אנחנו באמת נשתמש בוויל. נכון? יפה מאוד. יפה מאוד. אוקיי. אז בשקף הבא יש תיאור של אלגוריתם. עוד מעט. הנה אלגוריתם. אז אנחנו מקבלים קלט ממשתמש X, נכון? צריך לקבל קלט, זה input. והנה חיפוש שורש. נעבור על כל מספר שלם מ-1 עד Y, עד ש-Y בריבוע יהיה גדול מ-X. ונבדוק האם מתקיים ש-Y בריבוע שווה X. אם כן, מצאנו שורש. אם לא, אין שורש. זה משהו כזה. הדפסת הודעה מתאימה למשתמש. זה בגדול. אז אנחנו עוברים על כל y מ-1 עד ש-y בריבוע יהיה גדול מ-x, ואז אפשר לעצור. אם אנחנו הגענו ש-y בריבוע גדול מ-x, אין טעם לחפש. אפשר לעצור. אנחנו כל פעם נבדוק האם y בריבוע שווה ל-x. אם כן, מצאנו שורש. הדפסת הודעה מתאימה למשתמש. אז אם כאילו y הגדול מ-x, זה אומר ש... אם y בריבוע גדול מ-x, אז כבר אין שורש, אם לא מצאנו. תסתכלי, זה בשקף קודם, זה כאן. לא כאן, סליחה, כיוון אחר. איפה? כאן. את מחפשת שורות 5, 1 זה יותר מדי קטן, 2 בריבוע זה 4 יותר מדי קטן, 3 בריבוע זה 9, זה גדול מ-5, אין טעם לחפש, את יכולה להמשיך, או סליחה, לעצור, נכון? אז אם את הגעת למקרה ש-y בריבוע גדול משורש, גדול מ-x, את עוצרת. זה בעצם תנאי עצירה. תנאי עצירה שלנו יהיה while y בריבוע קטן מ-y, קטן מ-x, או קטן שווה, תלוי איך נעשה. אוקיי, אז זה האלגוריתם שלנו. עד ש-y בריבוע קטן שווה מ-x. זהו חברים, עכשיו צריך לממש את הקוד. את האלגוריתם, להפוך אותו לקוד. אוקיי, נעשה את זה ביחד. אוקיי, אז בואו נעשה את זה ביחד. שם של תוכנה, integer, square root calculation. חישוב שורש ממספר. שלב ראשון, קבלת קלט ממשתמש. get input from user. אוקיי, x שווה. מה הטיפוס של המספר, איזה טיפוס אנחנו רוצים? int. אין, בשאלה, שורש שלם. int. input, enter your number.
ועכשיו שלב של חישוב. Calculation. בעזרת תולעת וייל. אוקיי. אנחנו, מאיפה אנחנו מתחילים חיפוש שורש? מאיזה מספר? אוי שווה 1. או 0 או 1, כן. אם אנחנו רוצים שזה יחיל גם 0, אפשר מ-0. נגיד מ-1. אז y שווה 1. וייל. עד ש... וייל. כפול וואי. קטן גדול מ-x. קטן גדול מ-x, נכון. קטן גדול, נכון. עד שלא מצאנו שורש. נכון. עד ש-y בריבוע קטן שווה מ-x. תשימו לב, במקום y בריבוע כתבתי y כפול y, זה אותו דבר. אז מה צריך לעשות? y זה שווה 1. כן. y שווה y פלוס 1, נכון. עכשיו בוקר מתנאי, למה לא לעשות y שווה שווה x ועוד 1? y, עוד פעם? אתה לא רוצה להדפיס. y שווה שווה x ועוד 1. אפשר? מה קשור x? אבל מה אתה רוצה לבדוק? שנייה, בואו נעשה לפי הגריב שלנו. אני רוצה להעלות את ה-y בעצם, נכון, סורי. תסתכלו, אז זאת תולעה, בה אנחנו מנסים לחפש שורש. אז היא רצה, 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 עד ש-y בריבוע יהיה, סליחה, קטן מ-x, אנחנו רוצים... לא, זה לא אמור להיות, אבל y שווה ל-y ועוד 1? נכון, נכון, זה גם נכון. אני רוצה כאן קטן. אוקיי. אבל אז הוא ידפיס לך את ה... יש לנו, נראה, זה עוד לא סיימנו, עוד לא סיימנו, חברים. אז יש לנו תולעה, שרצה עד ש-y בריבוע קטן מ-x, וכולם y גדל ב-1. עוד לא סיימנו, חברים, לא סיימנו. עכשיו לולה הסתיימה. תגידו לי אתם, למה לולה הסתיימה? מתי התנאי הזה לא נכון? אם... איגור, תראה את זה עוד פעם. שווה x. גדול שווה x. אוקיי, שנייה, זה מימוש אחר קצת. אז לולה הזאת עוצרת כאשר y בריבוע גדול שווה ל-x, נכון? כן. עכשיו השאלה, מה קרה? האם זה שווה ל-x או גדול מ-x? עכשיו אנחנו צריכים לבדוק. אם y כפול y שווה שווה ל-x, אז מה בעצם מצאנו? y is a root of x. נכון, print y is a root of x. אם בסוף לולה y בריבוע שווה ל-x, זה הפתרון. אחרת, מה קורה אחרת, חברים? There is no root of one, if it's of it. נכון. זה לא הכל. אנחנו צריכים להריץ את זה, לבדוק את זה, לדון בזה, אבל זה המימוש. צריך גם להבין אותו. אני חושב שבשקפים יש לי מימוש אחר, אבל בסדר. אחר כך תוכלו להסתכל גם בשקפים, עשיתי את זה קצת אחרת, אם אני לא טועה. אבל קודם נבין את הקוד הזה. אז איך הוא עובד? בהתחלה y שווה ל-1, ואז יש לנו לולאה שרצה עד ש-y בריבוע קטן מ-x. אז אם לולאה, כל פעם בתוך לולאה y גדל ב-1. אם לולאה עצרת, זאת אומרת ש-y בריבוע גדול שווה מ-x. אבל צריך לבדוק מה הוא. אם הוא שווה ל-x, אז מצאנו שורש. אחרת, הוא גדול מ-x, אז לא מצאנו שורש, אין שורש. נכון? Yeah. אבל צריך לבדוק, אולי זה לא עובד. כל קוד צריך לבדוק. בוא נבדוק. אני מריץ, נתחיל מ-4. 2 is a root of 4. עוד דוגמה, 121. 11 זה שורש 121. נעשה משהו שאין לו שורש. 9, 8, 10, 10. אין שורש שלם מ-10. אתם רואים? זה עובד. בואו נראה שוב, אני רוצה לצייר לכם כדי שתבינו טוב יותר איך זה עובד. אז ככה הוא גם עובד על השליליים פה? כאילו הוא הולך ישר בגלל שהעיף השני, כאילו העיף לא מתקיים אז הוא הולך ל-S?
בכל מקרה? כן, מה זה else? else מתקיים אם התנאי ב-if לא נכון. מה זה else? else עובד אם תנאי של if לא היה נכון. בואו נעשה דוגמה קצרה. נגיד שבהתחלה x שווה 5. אז אנחנו בשורה 9, y שווה 1. אנחנו ב-while. כתוב כאן 1 כפול 1 קטן מ-5. זה נכון? כן. 1 כפול 1 זה קטן מ-5. אז y גדל עכשיו y זה 2. 2 כפול 2 קטן מ-5? כן. כן. אז 2 כפול 2 קטן מ-5, לולת y מתקיימת. עכשיו y שווה ל-3. אנחנו כאן, y שווה 3, חזרים ל-y. 3 כפול 3 קטן מ-5? לא, הוא גדול. הסולה נגמרה, אנחנו מגיעים לתנאי. אם y כפול y שווה ל-x, אז זה מדפיסים מה שכתוב כאן. אחרת מדפיסים מה שכתוב כאן. האם 3 כפול 3 שווה ל-5? לא. אז מתקיים else, ותוכנה מדפיסה, אין פתרון. ברור? אוקיי. זה הקוד. אני חושב פלוס מינוס משהו דומה יש בשקפים, אולי קצת אחרת, אבל בסדר. כי כמו שאמרתי לכם, כל פעם שכותבים תוכנה, אפילו אם אותו בן אדם כותב תוכנה, זה יכול לצאת קצת אחרת. כי... אם תשים מספר שלילי. בסדר, לא טיפלנו. ההנחה שלנו הייתה שזה מספר חיובי. אוקיי. אבל את צודקת, זה יכול ליפול. אבל אני אוסיף את זה באורה, for any positive integer number. כי את צודקת, יכול להיות שמישהו שישתמש בתוכנה שלנו, ירצה לשים מספר שלילי, ואז זה לא יעבור. אז כתבתי למשתמשים בהערה, שתוכנה שלנו מחשבת שורש שלם ממספר חיובי. אבל את צודקת, אפשר לשבור תוכנה. תסתכלו, תוכנה הזאת היא מיועדת לחשב שורש ממספר חיובי. אם מישהו ייתן מספר שלילי, זה יכול ליפול. אפשר לבדוק, כן. אבל זה לא מתוכנן לעבוד עם מספר שלילי. בסדר, כאן הוא כתב משהו, אבל עדיין, כן, אם זה היה מינוס 9. הוא כתב שאין שורש ממינוס 9, אבל זה נכון, כי זה שורש מרוכב. אבל עדיין אנחנו לא טיפלנו במספרים שליליים, אנחנו כתבנו תוכנה שעובדת עם מספרים חיוביים. הוא אוטומטית הוא נכנס, לא? אוטומטית הוא נכנס, כי הוא לא בודק את הלולה, אבל לא בודק את התנאי, אם זה שלילי, לא? בוא נראה. בהתחלה x שווה מינוס 9. y שווה 1, אנחנו כאן. אז הוא בודק האם y כפול y קטן מ-x. האם 1 כפול 1 קטן ממינוס 9? לא. אז הולעת y לא מתבצעת אף פעם, אז הוא ישר הולך ל-if else, נכון. אבל אתם רואים? כן. יש לי פתרון אחר. יפה. אתה יכול לשלוח לינק אולי? כתבת? לא כתבתי. גם אני בטוחתי, אבל... לא כתבתי. אז תגיד, כן, תגיד במילים. y קטן מ-x. רק שנייה, רק שנייה. שנייה, רק אני אמחוק הכל, תחכה רק. אוקיי, מה לשנות, רק שנייה. מה לשנות while? שנייה, בוא נסביר. while קטן מ-x. y קטן מ-x, כן. if y שווה שורש של x? לא, אין שורש. אתה לא יכול לשמש, כדי לממש פונקציה שורש, אין לך שורש. תשים לב, מה טוב בפתרון שלנו? אנחנו יצרנו קוד שיודע לחשב שורש. אתה לא יכול כדי לייצר חישוב שורש, להשתמש בשורש, כי אין לך. זאת החוכמה שכאילו אין לנו שורש, אתה רואה, אין פה פונקציית שורש. הבנת? כן, אבל אתה יכול לחשב את השורש של x, כאשר אתה מכניס ליד של x. לא. אמר. אם נכנסת 9, אז השורש של... מה? זאת מטרה של תרגיל. מטרה של תרגיל לכתוב קוד, שקוד מחשב שורש. אתה לא יכול... מה שאתה רק בונה, להניח שיש לך את זה. אין לנו שורש. מותר לך רק לעשות כפל וחיבור. אתה לא יכול כדי לחשב שורש, להשתמש בפונקציה שורש.
כי מזה אתה לא תצא. הבנת? אי אפשר להשתמש בפונקציית שורש. אה, כן, בסדר. זה ברור, חברים? זו דוגמה די טובה, אם היא לומדת איך זה עובד. אוקיי. תשימו לב, זה גם יכול לעבוד עבור מספרים מאוד גדולים, אבל אם מספר יהיה סופר גדול, זה יכול לקחת זמן. כלומר, בואו נסתכל, סתם דוגמה. אתם רואים, זה נתקע. זה לא נתקע, זה רץ. אבל מספר היה גדול, אז זה רץ ורץ ורץ, מתישהו זה יעצור. אבל אין לנו זמן, אנחנו נעצור את זה בכוח. אתם רואים, זה יכול ליפול, זה יכול לרוץ הרבה זמן אם המספר יותר מדי גדול. אוקיי. איגור, אפשר לעשות גם שיהיה שורש עשרוני? זה בהמשך, כן, כן, זה בהמשך של שיעור היום, כן, כן, כן. אבל קודם כל שורש שלם. אוקיי, אז עשינו לגבי שורש שלם, אז יש פה קוד, אני רואה שזה די דומה. זה די דומה. אוקיי. תסתכלו חברים, כמה הערות. אז אלגוריתם שמימשנו עכשיו, עברנו על כל המספרים וטיפסנו שורש. במדע קוראים לאלגוריתם כזה אלגוריתם ממצע. זה אלגוריתם שעושה חיפוש ממצע. כן, כדי לחפש משהו, עברנו על כל האפשרויות וחיפשנו. בדרך כלל, על קלטים גדולים, אלגוריתם ממצע, חיפוש ממצע, הוא יכול לעבוד לאט. וזה מה שהראיתי לכם בדוגמה קודמת. לקחתי מספר גדול, הרצתי שורש, תוכנה שלנו, וזה רץ, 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 ועצרנו את זה. אז חיפוש ממצע זה לא הדבר הכי יעיל בהרבה מקרים. אבל על קלטים קטנים חיפוש ממצע יכול לעבוד לא רע. זה גם ראינו. מספרים קטנים, אלגוריתם שלנו עבד לא רע. ובהרבה מקרים, ואנחנו נראה את זה, בהרבה בעיות יש פתרון יותר יעיל, יותר טוב מחיפוש ממצע. חיפוש ממצע זה אלגוריתם יחסית פשוט להבנה. הוא עובר על כל מספר, בודק האם הוא בריבוע שווה ל-X, זה אלגוריתם מאוד פשוט, אבל הוא גם איטי. ואנחנו נראה בחצי שני של המצגת שיש אלגוריתמים יותר יעילים לחיפוש שורש, יותר מהירים, וגם יודעים לחשב שורש עשרוני. זה מה שאתם שאלתם. בסדר חברים? אוקיי. אם אתם רוצים לדעת קצת יותר על חיפוש ממצע, אפשר לקרוא בוויקיפדיה, קוראים באנגלית זה brute force search, אז אתם מוזמנים לקרוא, בקורס אלגוריתמים תלמדו על זה יותר. ועכשיו יש לנו חישוב שורש ממספר ממשי, רק שנייה, אני רק רוצה לבדוק כמה זה נשאר, שארית חלוקה. אוקיי, בסדר. עכשיו חברים, זמן טוב לעשות הפסקה, אז בואו נעשה הפסקה. תחזרו בבקשה 14:55 ויהיה לנו חלק אחרון של השיעור, בסדר? אוקיי חברים, אז בעוד 25 דקות תחזרו, אני שם הקלטה על... אז יש לנו עכשיו חלק גם כן מעניין וחשוב, חישוב שורש לא שלם רגיל ממספר ממשי. אז מטרה לכתוב תוכנה שמחשבת שורש ממספר ממשי, הנה דוגמה, שורש 7, ואנחנו מקבלים שורש 7, חירוף לשורש 7. שורש 729, אז כאן זה יצא דווקא מספר שלם. אוקיי, זאת המטרה. אוקיי, רק שנייה, נזיז את זה כאן. אוקיי. איך אנחנו נכתוב קוד שידע לחשב שורש ממשי? זאת משימה לא פשוטה, שנייה, זה אנחנו נותנים, זאת משימה לא פשוטה. וכאן יעזור לנו אלגוריתם ישן, אלגוריתם לחישוב שורש שקיים כבר מזמן, Babylonian Method, או שיטת בבלי, כן, אתם יכולים לקרוא עליו בוויקיפדיה. אז הנה תיאור של הרעיון של האלגוריתם, אז קוראים לו באנגלית Babylonian Method, שיטה בבלית,
מאפשרת לחשב שורש ממספר ממשי בגישה הבאה. עכשיו חברים תחשבו, אני מראה לכם עכשיו את האלגוריתם, איך הוא עובד, איך עובד אלגוריתם לחישוב שורש. אבל בטח יהיו לכם שאלות למה הוא עובד. אז אני לא אוכל עכשיו להוכיח לכם למה האלגוריתם עובד, למה הוא נכון, אני רק אראה לכם איך הוא עובד. אם אתם רוצים לדעת למה האלגוריתם עובד, אתם צריכים לחכות לשנה ב'. בשנה ב' אתם תלמדו למה האלגוריתם עובד. היום אנחנו רק נשתמש באלגוריתם, בסדר? אז היום אנחנו ניקח אלגוריתם, נתרגם אותו לקוד בפייתון ונריץ אותו. אם אתם רוצים לדעת למה האלגוריתם עובד, זה שנה ב', לא היום. אוקיי, אז הנה האלגוריתם. תסתכלו. אתם רואים, זו סדרה של פעולות, זה אלגוריתם, בואו נבין אותו. אז מטרה שלנו לחשב שורש של x. אנחנו רוצים לחשב שורש של x. אנחנו לוקחים ניחוש y, זה ניחוש לשורש של x. זה יכול להיות כל דבר, 1, x חלקי 2, 3, לא משנה מה, אנחנו לוקחים y להיות איזשהו ניחוש לשורש של x, וזה יכול להיות כל דבר. אוקיי. עכשיו תסתכלו איך עובד אלגוריתם. אנחנו בודקים עד כמה הניחוש שלנו y רחוק מ-x. אנחנו בודקים עד כמה גדול y בריבוע מינוס x. זה מראה לנו עד כמה ניחוש שלנו טוב או רע. זה z, y ערך מוחלט, y בריבוע מינוס x. ועכשיו יהיה לנו לולה, עד שהפרש בין y בריבוע ל-x הוא גדול, עד שאנחנו לא קרובים לשורש x, צריך לעשות מה שכתוב ב-y. צריך לחשב y חדש לפי הנוסחה, צריך לחשב שוב הפרש בין y בריבוע ל-x בערך מוחלט. אם הפרש גדול, צריך לחשב y חדש, לחשב שוב את ההפרש. אם הפרש עדיין גדול, שוב מחשבים y חדש ושוב פעם הפרש. וככה זה ממשיך. באיזשהו שלב, הפרש בין y בריבוע ל-x יהיה קטן, זאת אומרת ש-y בריבוע זה בערך שורש של x, ואז תוכנה עוצרת ומדפיסה y. זה בגדול אלגוריתם בבלי. כן. אתה יכול רק לחזור מה זה אומר 5? מה עושה? 5 הוא אומר ככה. y זה ניחוש שלנו לשורש x. בשורה 5 אנחנו בעצם מחשבים y חדש. y new הוא שווה מה שהיה קודם שלא היה טוב, פלוס x, זה שיפור לשורש של y. y old וכל זה חלקי 2. אז היה לנו ניחוש לערך של y, לשורש של x, הוא לא היה טוב, אז אנחנו משפרים אותו, אנחנו משפרים את y. זה בעצם ניחוש הבא לשורש x. אז איך אתה מתקדם? לפי נוסחה. הנוסחה מקרבת אותנו לשורש. אתם תראו עוד מעט שלפי חישוב הזה אנחנו מתקרבים לכיוון השורש. הפלא המתמטי הוא כאן. מוזר מאוד, אבל הנוסחה הזאת מקרבת אותנו לכיוון שורש מהר מאוד. למה זה דורש הוכחה מתמטית? אבל זה מקרב אותנו לפתרון. עוד מעט תראו בדוגמה. בסדר, עוד שאלות חברים? אם אתה מנסה להריץ מספר שהשורש שלו לא שלם, אז זה בעצם התוכנה רק עד אינסוף? לא, זה יעצור כאשר z יהיה קטן מאיזשהו מספר קטן. על פי תומי, בעצם מה שכתוב כאן, עוד מעט תראה, זה דיוק. אז זה יעצור כאשר אתה יהיה קרוב ל-y, כאשר שורש שלך יהיה קרוב לשורש אמיתי, עם דיוק נתונה. עכשיו תראו את זה. אז בעצם הוא בודק כל פעם את הקירוב שלו ל-x, גם בתוך הלולה וגם לפני? לא, לפני זה פעם אחת, כדי, אולי תסתכלי, אולי הניחוש שלך הוא טוב, אולי בתום את ניחשת שורש, אז לא צריך לולה. אז פעם אחת בודקים האם ניחוש שלך טוב, ובדרך כלל הוא לא יהיה טוב, נכון? כי זה ניחוש עיוור. אז ברוב המקרים את בודקת ניחוש שלך לא טוב, ואז בלולה מתקרבים לשורש יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב, באיזה שלב אומרים, אנחנו קרובים מאוד לשורש X, עוצרים. והשורה 5 מקרבת אותנו, כן. מה המשמעות המתמטית לתנאי שיש בוואיל?
תסתכל, מה זה Z? זה כמה אתה רחוק? Z is not small enough. איך אני יכול, כאילו, איך אני יכול לחשב את זה כתנאי? לא, אתה יהיה כאן כתוב כאן משהו כזה, while, נגיד Z קטן, מאיזשהו משהו מספר קטן, מאלפית. זה ככה נעשה. תסתכל, מה זה אלפית? זאת טעות שאתה מאפשר לתוכנה שלנו לעשות. אם אתה רוצה לחשב שורש עם דיוק אלפית, אתה תרשום עד שהפרש בין y בריבוע ב-x קטן מאלפית. גדול מאלפית. אם הוא גדול מאלפית, זאת אומרת שיש הפרש גדול, אז אתה ממשיך לשפר. כאשר אתה תעצור, זאת אומרת שהפרש בין y בריבוע ל-x הוא קטן מאלפית, ואתה די קרוב לשורש של x. ברור? יש לנו עוד מעט דוגמה. כן, דוגמה טובה. דוגמה, בואו נראה. אבל תשימו לב, חברים, זה לא אלגוריתם שלי, זה אלגוריתם מאוד עתיק, מוזר שהוא עובד, עובד טוב מאוד, אז בואו נראה איך הוא עובד ובואו אחר כך נתרגם אותו. אבל תשימו לב, חברים, אפילו אם אתם לא מבינים למה אלגוריתם עובד, אתם יכולים לקחת אותו ולכתוב אותו בפייתון. תסתכלו, לכתוב את זה בפייתון, אתם יודעים. כאן יש אולת while, כאן יש חישוב, כאן יש חישוב, כאן יש print. לכתוב את האלגוריתם הזה בפייתון זה פשוט, אפילו אם אתם לא מבינים למה הוא לא עובד. אבל בואו נראה, בואו נדגים אותו. אוקיי, אז כאן יש הסברים. בשורה 3 אנחנו בודקים כמה אנחנו רחוקים מפתרון, וכאן בשורה 4 זה מה ששאלתם, עד שלא נגיע מספיק קרוב לפתרון, אנחנו ממשיכים את הלולה. וכאן אנחנו נשפר את הניחוש שלנו לפתרון. כל פעם משפרים אותו בערך מסוים. הנה דוגמה, חברים. בואו ניקח דוגמה. תסתכלו. אנחנו רוצים לחשב שורש 100. הניחוש הראשון שלי הוא 1. תגידו לי אתם, ניחוש 1 זה ניחוש טוב לשורש 100? לא, זה רחוק מ-10. ואני רוצה טעות מאית. טעות אני בוחר. עד כמה אני רוצה להיות קרוב לפתרון, אני מאפשר לי טעות מאית. אוקיי. אז אנחנו מחשבים בשורה 3, תסתכלו בבקשה, עד כמה y בריבוע גדול מ-100. y בריבוע זה 1, 1 מינוס 100 זה 99, אז 99 גדול מאפסילון. אנחנו מאוד רחוקים מפתרון. אז אנחנו בשורה 5 משפרים את ה-y. תסתכלו חברים, זה כאן, עכשיו אנחנו כאן, אנחנו בשורה הזו. y היה שווה ל-1, אנחנו משפרים אותו לפי נוסחה, קיבלנו 50.5. זה קרוב לשורש x, לשורש 100? זה קרוב לשורש 100? ל-10? לא. לא קרוב. בסדר, עדיין לא שיפרנו. מחפשים עד כמה אנחנו רחוקים מפתרון. אז 50 בריבוע מינוס 100, זה המספר, הוא גדול מאפסילון, אנחנו מאוד רחוקים מפתרון. אנחנו שוב בשורה 5 מחשבים y לפי נוסחה. קיבלנו 26.24. זה קרוב ל-10? לא. שוב אנחנו מאוד רחוקים, זה גדול מאפסילון. ושוב לפי נוסחה בשורה 5 משפרים את y, עכשיו זה 15.025. אתם רואים, זה יותר קרוב ל-10 עכשיו, נכון? אבל עדיין זה רחוק. עדיין הפרש הוא גדול. אז אנחנו שוב משפרים את y לפי שורה שכתובה בשורה 5, לפי נוסחה בשורה 5. מה אתם רואים עכשיו y? עכשיו הוא מתחיל להיות קרוב ל-10. אבל עדיין y בריבוע מינוס x יחסית גדול. אז אנחנו שוב מחשבים y לפי נוסחה 5, זה מה שמקבלים. אתם רואים, אחרי 5 איטרציות, זה כבר די קרוב ל-10, נכון? אבל עדיין זה רחוק מדי מ-x, אנחנו עושים עוד פעם שיפור, וזה y שמקבלים. ועכשיו z כבר קטן מ-epsilon, אלגוריתם עוצר, ואומר לנו, שורש מ-100 שווה לזה. שזה לא רע. איגור, אבל האפסילון, הוא אומר דיוק נגיד עד לספרה, מקסימום ספרה הראשונה אחרי הנקודה היא תהיה מדויקת וכל השאר לא?
האפסילון הזה אומר לך שניחוש שלך בריבוע, זה מה שאת מנחשת, מינוס ערך אמיתי קטן מאפסילון, נכון. שזה מאית, 0.01, כן. כאילו עד אחרי הנקודה, כאילו ספרה אחת שכי... כן, כן, כן. את יכולה לעשות דיוק יותר טוב, יהיה עוד יותר טוב, כן. אבל חברים, תשימו לב, זה נכון, זה פלא. התחלנו מניחוש מאוד רחוק מ-10, פי 10 רחוק, נכון? עשינו איתרציה 1, 2, 3, 4, 5, אחרי 6 איתרציות, סליחה, וואו. אחרי 6 איתרציות התקרבנו די טוב לשורש של X, של 100. רואים? ומדהים חברים, זה אלגוריתם עתיק. אנשים מזמן המצאו את האלגוריתם הזה. אתם רואים, הנה הוא עובד. למה הוא עובד? הוכחה מתמטית זה בשנה ב'. עכשיו אני רוצה מה שאנחנו נעשה כן ביחד. אנחנו ניקח את האלגוריתם ונכתוב אותו בפייתון. זה אתם יכולים לעשות. זאת המטרה, לכתוב תוכנת פייתון. תעזרו לי בינתיים עכשיו. חברים, שורה אחת, איך אתם תעשו בפייתון? צריך לקבל ממשתמש input x. במה נשתמש? input רגיל, בפלוט, לא? נכון, באינפוט. שורה y, אתם צריכים איזשהו ניחוש התחלתי ל-y. שורה 2. בסדר, אפשר לבחור משהו, אחת. שורה 3, זה חישוב פשוט, נכון? זה לחשב משהו. איך נעשה שורה 4? what while? שורה 5 ו-6, נוסחאות פשוטות, נוסחאות מתמטיות פשוטות, נכון? אולי אתם רק לא יודעים ערך מוחלט, פונקציית ערך מוחלט. אני חושב שהזכרתי, אבל... אבל האינפוט של X צריך להיות שלם גם? לא, כל מספר כלשהו. לא חייב להיות שלם, פלוט. לא נראה לי שהראית לנו איך עושה את הערך. אז אני אראה לכם, אראה לכם, כן. אז אתם רק לא יודעים כאן ערך מוחלט. ופרינט זה פרינט. תשימו לך לקחת את האלגוריתם. עכשיו, ולהפוך אותו לפייתון זה פשוט. למרות שאתם לא יודעים בדיוק למה הוא עובד, אבל לכתוב תוכנת פייתון אתם יודעים. וזה מה שנעשה עכשיו ביחד. אוקיי. אז הנה מצד ימין אתם רואים את האלגוריתם, וכאן אנחנו נכתוב תוכנה. ותשימו לב, אני כבר הכנתי כאן שלט מהערות, השלט הזה יעזור לנו. קבלת קלט, חישוב והצגת פלט. כן, אתם רואים, הערות עוזרות לנו בעצם לכתוב את הקוד. אוקיי, בואו נראה. בואו אולי נעשה את זה על הקוד סקלפטר, שככה לנו תרגול. אוקיי. square root calculation. דבר ראשון, צריך לקבל קלט ממשתמש, זה x. x שווה input, לא input float, input, enter your number, enter your number. זהו, קיבלנו ממשתמש מספר שלו, כן, זה יכול להיות מספר ממשי, קיבלנו. עכשיו תסתכלו מה הקוד אומר, צריך לבחור ניחוש התחלתי לשורש. חברים, אפשר לבחור כל ניחוש שאתם רוצים, אפשר לקחת אחת, אפשר לקחת x חלקי 2, מה שאתם רוצים. מה אתם רוצים לקחת? זה צריך איזשהו מספר, זה לא משנה אפילו, אבל גדול מ-0. אתם רוצים 10? חצי. חצי, x חלקי 2. זה ניחוש התחלתי. Initial guess for square. למה x חלקי 2? חצי מ-x, זה ניחוש. תשמע, עדיף שהניחוש שלך יהיה קשור איכשהו ל-x, נכון? אתה לא יודע מה, אבל... כן. אבל זה סתם, זה לא משנה, אפשר גם חצי. אני לא יודע, לא זוכר בדיוק איזה מספר, אבל בוא ניקח... אוקיי, זהו, עשינו. מה שורה 3 אומרת? חשב Z עד כמה אתה קרוב לתוכנה. אמרת? שוב אתה יכול לחזור בבקשה? צריך לחשב Z עד כמה אתה קרוב לפתרון. יפה, עושים את זה. Z שווה ערך מוחלט, חברים, פונקציה ערך מוחלט קוראים לה ABC, absolute value.
אוקיי, זאת פונקציה ערך מוחלט. לא צריך בשביל ה-input mat, כאילו, להביא את ה... לא, היא מובנית, היא מובנית בפייתון. הפונקציה הזאת מובנית בפייתון, היא אפשר להשתמש בה. אז מה אנחנו רוצים? y בריבוע, אני ארשום y כפול y, מינוס x, זה z שלנו. וערך מוחלט של y בריבוע מינוס x. תסתכלו, הנה בואו נעשה ככה שיהיה לנו יותר קל לראות. אתם רואים? זה בדיוק מה שכתוב, תרגום אחת לאחת, שורה שלוש. עכשיו מתחילה לולעת while. main loop. while, z קטן מאפסילון, אפסילון אנחנו בוחרים, משהו, איזשהו מספר קטן. while z קטן מאפסילון, מה עושים? כתוב, y שווה, למה הוא שווה? y פלוס x חלקי y, כל זה חלקי y, 2, z שווה אותו דבר כמו שהיה קודם. z שווה ערך מוחלט y בריבוע מינוס x. בעצם אנחנו מגדירים. אחת אחת רק חברים, מה אמרתם? בבקשה. גדול מאפס, גדול מאפס, כן, תודה. על זה רצית להגיד? על זה שאלת? חברים, תשאלו בבקשה. כן, ה-ABS זה בעצם הערך מוחלט? יפה מאוד, ABS זאת פונקציה ערך מוחלט, נכון. וה-0.0001 זה הגדרה שלנו, נכון? זה אני בחרתי, כן, בואו נשום את זה כאן. זה דיוק שאתה בוחר, כן. בואו נגיד את זה ככה, אפסילון שווה 0.0001, ונשום כאן אפסילון, אבל זה הגדרה שלך, כן. זה הדיוק שאתה בוחר. איזה דיוק אתה רוצה, אתה בוחר. לפי מה, אבל... תשמע, אם אתה מתכנת מטוס, אתה רוצה שדיוק יהיה קטן מאוד. אם אתה, לא יודע, מחשב שטח של עוגה, מספיק לך דיוק פחות קטן. לפי בעיה. עניין של דיוק, כאילו. כן, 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 תמוד, תמוד, כן. זה כאילו, מה שאתה רושם לו זה המספר אחרי של, נגיד סתם, שורש 2, אז ייתן לך את כל המספרים אחרי 1, כאילו, זה הכמות מספרים שהוא ייתן? המספר שאני אקבל יהיה מדויק, לפחות עד כל הספרים, עד אחת הזה, כן. אחרי זה יכולים להיות טעויות, כן. זה דיוק, זה איזשהו פרמטר לדיוק. איגור, אבל למה, לא הבנתי למה חילקת בשתיים את ה... בשורה 15? לא, בשורה 7. זה ניחוש התחלתי, אמרתי, אתם אמרתם חצי. ניחוש התחלתי זה כל דבר. אפשר לקחת כאן אחת. זה לא חלק מהאלגוריתם. לא, אפשר לקחת 10. את רואה כתוב כאן, y שווה... איזשהו ניחוש. אז ניחוש אתם בוחרים, זה לא משנה. האמת היא זה לא משנה בכלל. אפשר לשאול פה כל דבר. אז רק בלבדם עושה את הקירוב, כשהוא מגיע ל-Y הוא מעדכן אותו, זה כבר... אחר כך הוא מעדכן, כן. בעצם לא משנה מאיפה אנחנו מתחילים, זה מעדכן לכיוון פתרון וזה מתכנס די מהר. אתם יכולים לשחק ותראו שלא משנה מה כאן יהיה, זה חייב להיות גדול מ-0 או גדול מ-1, אני לא זוכר בדיוק, אבל זה מתכנס מהר לפתרון. אתה יכול רגע לשים לו איזה קאונטר, לבדוק כמה לופים לוקח לו עד שהוא מפיק שורש? כן, כן, זה נראה, אבל שנייה, קודם נבדוק שזה עובד, אחר כך נשים קאונטר. אבל מי שאמר את זה מצוין. האם קוד ברור? בוא נבדוק שזה עובד, חברים, יכול להיות שיש טעות. טעות שלי שאני כתבתי משהו לא נכון. יכול להיות שיש טעות באלגוריתם, צריך לבדוק. אז אני מריץ. בוא נתחיל ממשהו פשוט, 4. הנה, 2.... נראה טוב, נכון? וגם היה מהר, בואו ננסה מיליון. מיליון זה אמור להיות משהו קרוב לאלף, זה אלף. יפה, אלף וקצת, ותשים לב, זה מאוד מהיר, אתם רואים? זה מיד, צ'יק צ'ק. בואו נעשה מספר לא שלם. 8, שורש 8. בבקשה. תשימו לב, חברים, אלגוריתם סופר מהיר. תסתכלו, מספר גדול, נכון? עוד, אתם רוצים עוד? מספר גדול? תסתכלו. לא מספיק גדול. בסדר, כאן הוא כבר נתקע. כבר נתקע. בגדול הוא אמור לעבוד, אבל... אפשר שאלה? כן. האם אנחנו יכולים לכתוב אצל y, כאילו mz לא שווה ל-0, אז יהיה מדויק יותר? באיזה שורה את רק? 14. כן. תסתכלי, z אף פעם לא יהיה 0, כי ראינו את זה בשיעור 1, 2,
שתמיד יהיה טעות, טעות עיגול, לא תמיד, אבל ברוב המקרים יש טעות עיגול, אז זה לא יהיה ממש אפס. אם זה יהיה אפס, זה לא יעצור, כי תמיד יש עיגול. תסתכלו, בעיה בפייטון שלפעמים במקום 2 הוא יכול לרשום, וזה, אתם לא יכולים לשאות כאן, לפעמים יכול להיות שבמקום 2 פייטון ירשום מספר כזה. אתם רואים, זיכאי הוא 2, אבל זה לא 2, נכון? אז במקום 0, פייטון יכול לשמור בזיכרון משהו כזה. את רואה, זה לא 0. זה כמעט 0, אבל זה לא 0. אם את תרשימי כאן 0, ויהיה משהו כזה, אז לא שלך תעבוד אינסוף זמן. אז צריך לעשות כמו שזה כתוב. לבחור דיוק ולהסתפק בדיוק. הבנת? הבנתי, תודה. תודה על שאלה. אוקיי, אז אני מריד את ה-annotations. אז זהו, אתם, יש פה עוד כמה דברים שאתם שאלתם, אני רוצה לטפל, אבל קודם כל אתם רואים, זה עובד. עוד פעם, מספר יותר מדי גדול זה לא עובד, אבל זה עובד לא רע. אתם רואים? עכשיו אתם רציתם לראות את התוצאות חישוב ביניים. אז בואו נדפיס חישוב ביניים. אז כאן אני אדפיס I, print new case s for I. אז בואו נדפיס כל הקירובים שלנו לפתרון. כל פעם, בכל איטרציה, אני מדפיס y. בואו נראה כמה מהר אלגוריתם מתקרב לפתרון. אז אני מריץ, בואו ניקח מיליון. תשימו לב, חברים, אנחנו מתחילים מאחת. ניחוש שלנו לשורש מיליון זה אחת, זה מאוד רחוק, נכון? אחת זה מאוד רחוק מאלף. הנה קירובים, תסתכלו. ניחוש ראשון היה אחת. ניחוש הבא היה חצי מיליון, רבע מיליון, שמינית מיליון, ואז טה-טה-טה-טה-טה-טה, וכבר מכאן אנחנו מאוד קרובים לאלף, עוד כמה צעדים, ומצאנו קירוב לשורש אלף. מהר מאוד הוא מתכנס. מה גרם לו להיות כאילו מהיר, גם מקודם השתמשנו בלולה? בואו נעשה שוב, שנייה. מה אמרת? מה גרם לו כאילו להיות מהיר? זה בגלל שהשתמשנו בחילוק של ה... לא, הנפקה הזאת. יש פה חוכמה. יש פה הוכחה שהאלגוריתם הזה סדר גודל התכנסות שלו הוא ריבועית. אבל זה אתם תלמדו. יש הוכחה מתמטית לכמה דברים. דבר ראשון, למה האלגוריתם עובד ולמה הוא עובד מהר. אז יש שתי משפטים במתמטיקה שמוכחים את זה. ותשימו לב, זה מתכנס מהר. 10 מיליון, זה יתכנס אחרי 15 איטרציות. תח, וזה יתכנס. אני לא מבין את החישובים האלה עדיין, איגו. מה, זה שורש של 10 מיליון? לא, אין בעיה, אבל נגיד, עכשיו שאנחנו התפסנו, נתת X שווה מיליון. נכון. אז מה קורה? הוא נכנס ל-Y שווה, והוא נכנס ל-Z שווה, או שהוא נכנס או לזה או לזה? הוא עושה את הקוד שורה-שורה. בשורה 7 הוא בוחר Y שווה 1. Okay. בשורה 9 אתה בודק האם y בריבוע מינוס x, אתה מחשב כמה y בריבוע גדול מ-x, זה z. אם כמה אחד פחות מיליון כאילו. נכון, ואז מתחילה לולה, אם אתה רחוק מטעות עיגול, אם ניחוש שלך רחוק משורש אמיתי, אתה עושה שורה 15 ו-16, וככה אתה מתקרב לפתרון, תסתכל, היה לך ניחוש שאחד זה שורש מ-10 מיליון. זה היה רחוק. ניחוש הבא זה 5 מיליון. זה גם רחוק. לפי שורה 15 הוא מעדכן ניחושים, ולאט לאט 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 ניחושים שלך מתכנסים לשורש מדויק, כמעט לשורש מדויק. אחרי 15 איטרציות, קיבלת ניחוש לשורש של 10 מיליון, הנה הניחוש שלך, והוא כל כך קרוב לשורש מ-10 מיליון, זה הטעות שאתה מאפשר, שהתוכנה שלך, y שלך עוצר, ומדפיס y, וזה הערכה שלנו לשורש מ-10 מיליון. כאילו הגדלנו את 1 ב-15 פעמים, כאילו יצא לנו 15 בריבוע פחות מיליון, כאילו זה הקטע? באיזה שורה רק אתה מסתכל? כאילו אני מנסה להבין את החישוב הזה מאיפה הוא בא כל הזמן. לא, מאיפה הוא בא זה לא, זה אי אפשר... החישוב הזה זה נוסחה. אותה אני לא יכול להסביר לכם עכשיו, זה רק בשנה ב' אתם תלמדו. הנוסחה הזאת, מה שהיא עושה, היא לוקחת ניחוש לא טוב לשורש, ונותנת לך ניחוש יותר טוב משורש.
וכך אתה ממשיך. אתה התחלת מניחוש לא טוב לשורש, ולאט לאט אתה מקבל ניחוש טוב לשורש. מאיפה נוסחה באה אתה לא יודע, זה בשם הבית. אבל כל החוכמה היא בנוסחה הזו. אתה מציב כאן ניחוש רחוק משורש, ונקבל כאן ניחוש יותר טוב לשורש. ואתה עושה זה מספר פעמים, ואתה שים לב כל פעם אתה מתקרב לשורש. ובסוף אתה מקבל הערכה לשורש X. בסדר? כן, ככה, בסדר, צריך להסתכל על זה שוב. כן, אבל תסתכלו, לא, זה אלגוריתם טוב, אבל עוד פעם, למה הנוסחה נכונה, זה אנחנו בינתיים לא יכולים לטפל. אוקיי, אז אתם רואים, חברים, מה שחשוב היה בתרגיל הזה, לקחנו אלגוריתם שאנשים אחרים רשמו, הופכנו אותו לקוד פייתון, הרצנו את הקוד והוא עובד, והוא יודע לחשב שורש. יש שאלות חשובות, חברים, שהיום אנחנו לא יכולים לענות. אני לא יכול לענות לכם היום, בינתיים. האם אלגוריתם שאמרתי נכון? כן, הוא נכון, אבל למה? האם אלגוריתם הוא מהיר? למה הוא מהיר? איך לבדוק נכונות של אלגוריתם? אם יש לכם כמה אלגוריתמים, איך לבחור אלגוריתם טוב יותר? כל הדברים האלו אתם תענו בקורס אלגוריתמים ובשנה ב'. בסדר? אנחנו רק לקחנו אלגוריתם, הופכנו אותו לקוד פייתון, וזהו. אבל בבית אתם יכולים לשחק עם האלגוריתם הזה. אוקיי. זהו, זה לגבי חלק על חישוב שורש. ראינו שתי אלגוריתמים לחישוב שורש. אחת, אלגוריתם פשוט נאיבי, היה מחשב שורש שלם, ואחת, אלגוריתם מתקדם בשיטה בבילונית לחישוב שורש ממשי. האם יש על זה שאלות, חברים? זה היה חלק קצת קשה, אני מסכים, אבל בסדר. חלק דברים יותר פשוטים, חלק דברים יותר קשים. יש שאלות? אפשר להתקדם, אתם מוכנים? כן, בסדר. עכשיו יש, זה דווקא חלק פשוט וקצר, שנקרא שארית חלוקה. זה פשוט. אז אנחנו נדבר על אופרטור אחוז, וגם על אופרטור הזה. דיברנו קצת, אני רק רוצה להזכיר לכם. אז אופרטור אחוז מחזיר שארית חלוקה. אז למשל, שארית חלוקה 8 ב-3, אז מה זה שארית חלוקה 8 ב-3? חברים? מה איך שארית חלוקה 8 ב-3? מי זוכר? 2. זה 2, נכון. אז פשוט X יהיה קשור למספר 2, נכון. אתם תראו שזה אופרטור מאוד שימושי. יש שאלות מתמטיות שאנחנו רוצים לדעת מהו שארית חלוקה. ואופרטור פעמיים סלש, הוא עושה חלוקה, אבל חלוקה שלמה. הוא מקבל אינטג'ר ומחזיר אינטג'ר. אז כאן זה נותן חלוקה שלמה. אם אנחנו מחלקים 8 ב-3, אז זה גם יצא 2, לא רוצה, בוא נעשה משהו אחר, 28 ב-3. אז 28 חלקי 3, מהו חלק שלם? 9, נכון? 9. אז וואי, יהיה שווה לי 9. אז אלו שתי אופרטורים. באחוזים אנחנו בהמשך הקורס נשתמש יותר. אוקיי. אז הנה כמה דוגמאות. שארית חלוקה 8 ב-2, 0, 9 ב-4, 1, 9 ב-5, 4, ו-9 ב-9, 0, אין שארית. אם אתם רוצים לבדוק האם A מתחלק ב-B, אפשר לעשות את זה ככה. אם A מתחלק ב-B, איך אנחנו רשמים את זה בפייתון? אם שארית חלוקה A ב-B שווה ל-0, נכון? זה הביטוי. כדי לבדוק האם A מתחלק ב-B, אנחנו בודקים האם שארית חלוקה A ב-B שווה ל-0. אם כן, אם זה נכון, זאת אומרת ש-A מתחלק ב-B, בלי שארית. אם התנאי false, A לא מתחלק ב-B בלי שארית.
ליגור. כן. שאלה רק לגבי האופרטור הקודם, שני הסלשים? כן. הם צריכים להיות גם כן שלמים? צריך לבדוק. כאילו, מה מוחזר לי אם אני משתמשת שניים ממשיים? רק שנייה, אנחנו נבדוק. רק שנייה. אוקיי, הנה קוד סקלפטור. קודם כל בואו נבדוק מה שאמרנו. פרינט 28 חלקי 3. זה 9. חלוקה שלימה. את שאלת מה יהיה עם פה מספר ממשי? אז זה יצא ממשי. אבל עם ממשי אין טעם. כי אם את רוצה, אפשר כאילו, כן, בסדר, אפשרי. בסדר, אפשרי גם ממשי. אוקיי. אז אותו דבר כמו החילוק של הרגיל, נכון? החילוק רק עם קו אחד. לא, עם קו אחד, תסתכלי, זה לא יהיה ככה. זאת התשובה. זה 9.33. זו חלוקה שלימה. היא זורקת שערית. אוקיי. ובלי שערית. את רואה, זה אין שערית. הוא רק מציג את זה בצורה כזאת. החלוקה. לא, זה בלי שערית. בואו נדפיס כולה, בואו נעשה הכל, שיהיה לכם יותר ברור. זאת חלוקה רגילה, זה חלק שלם, וזה שרית. אוקיי. אז כאן יהיה לנו תשובה מדויקת בשורה אחת. בשורה שתיים חלק שלם זה 9, ובשורה 3, שערית חלוקה, סליחה, ב-3 זה 1. את רואה? זה הכל, זה חלק שלם, וזה זה. ברור? כן, תודה. אוקיי, תודה. תודה על שאלה. בואו נעשה עוד דוגמה. נניח, חברים, אתם רוצים להדפיס כל המספרים הזוגיים מ-1 עד 100. כל המספרים הזוגיים מ-1 עד 100. אפשר לעשות את זה בכמה דרכים, אני רוצה להראות לכם דרך מסוימת. אז i שווה 1, while i קטן שווה 100. עכשיו אנחנו לא נדפיס כל i, אנחנו נדפיס רק מספרים זוגיים. if i שארית חלוקה ב-2 שווה ל-0, אנחנו מדפיסים את i. זהו? לא, זהו, שכחנו לעשות i שווה i פלוס 1. אבל זה פעמיים כתבת את ה... נכון, טעות, תודה רבה. תודה. אז עוברים על כל המספרים מ-1 עד 100, אבל מדפיסים לא כל מספרים, מדפיסים רק מספרים ששארית חלוקה שלהם ב-2 שווה ל-0. בעצם מדפיסים רק מספרים הזוגיים, נכון? זה מדפיס לנו מספרים זוגים. בואו נבדוק, אולי לא. אתם רואים? כל המספרים הזוגים. בסדר, חברים? נניח אתם... כן, שאלה? שאלה, חברים? לא? יכול להיות את השארית חלוקה איך... תשאל. השארית חלוקה איך נגיד יצא 28 אחוז 3 זה 1. עוד פעם, מה שאלת על שארית חלוקה? נגיד עשית 28, שארית חלוקה 3 זה 1, למה? כי זאת שארית חלוקה 8 ב-3, תסתכל. 28 שווה 3 כפול 9 פלוס 1. 1 זאת שארית חלוקה. ככה זה מוגדר פשוט. מי שאל, ברור או לא ברור? טל, אתה שאלת על זה, ברור? או שלא אתה? אוקיי, בסדר. איגור, יש לי שאלה קטנה. כן. נכון, כתבת I שווה I ועוד 1.
זה חשוב אם הוא נמצא מתחת ל-if או מתחת ל-while, הוא יכול לזוז שמאלה וזה גם יעבוד, מתחת ל-while, ל-w, הוא גם יהיה בתוך הלולה. איפה שזה נמצא זה מאוד חשוב, איפה אתה רוצה לשים אותו? בהתחלה. לא, זה בהתחלה זה בסדר, לא, תלוי, תלוי, שנייה, שאלה טובה, בואו נריד את הציורים שלי. חברים, תשימו לב, זה איפה שאתם שמים שורה הזו זה מאוד חשוב. למה? למשל, אם אתם, אני אשאל אתכם, אם אני שם אותה כאן, מה יקרה? זה בתוך האיף. אבל מה יקרה אז? תסתכלו מה זה יעשה, זה לא טוב, אבל למה זה לא טוב? תבדקו, תנסו להבין. שורה שלוש. יותר, תסתכלו למה זה לא טוב. כי הוא בתוך האף, אין סופי, לא? יפה, יפה, מי שאמרה אין סופי זה יפה, חברים, תסתכלו. כאן קוד שלנו בכלל לא יעצור. I שווה 1, 1 קטן מ-100, אז אנחנו בתוך לולה. מה כתוב בתוך לולה? אם I זוגי, תדפיס ותגדיל ב-1. אבל I הוא אי-זוגי, אז הוא יישאר תמיד אי-זוגי 1. אז כאן אנחנו לא נראה שום דבר, תוכנה לא תעצור. קודם כל זה לא טוב. אם הייתי שם I כאן, מה יקרה אז? לדעתי זה יעבוד, זה עדיין בתוך הווייד. לא, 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 תסתכל, מה שבווייד זה תמיד עם הזזות. תשים לב, מה ששייך לבלוק זה תמיד מוזז. וזה לא בתוך בלוק וואל, זה החוצה. אז אחד מספיק או צריך 4? אז הזה אחת מספיק? אמרנו, אנחנו תמיד עושים 4. אבל גם אחד יעבוד. אתה צריך תמיד לעשות 1, ואז אנשים לא הבינו אותך. אוקיי. קודם כל, תשים לב, אם אתה עושה 1, הוא עושה את זה בצבע אדום. כי הוא אומר, זה קצת חשוב. אבל זה יעבוד, אבל אל תעשה. ואל תעשה גם בלגן, אם אתה תעשה... זה 2, וזה 1, זה לא יעבוד. כי אז הוא לא הבין מה אתה רצית. עדיף שכולם יעשו 4. אז if הזה, ה-y הזה חייב להיות במקום הזה. בכל מקום אחר זה לא יעבוד. או שזה יעבוד לא נכון, או שלא יעבוד. חברים, אם אתם רוצים להדפיס כל המספרים שמתחלקים ב-2, ונגיד שארית חלוקה ב-5 שווה 1, אז אפשר לשאום את זה, n, שארית חלוקה ב-5 שווה 1. כאן אנחנו מדפיסים כל המספרים שמתחלקים ב-2 בלי שארית, ושארית חלוקה ב-5 שווה ל-1. לא יודע מה הם, צריך לבדוק. הנה, כל המספרים הזוגיים שמתחלקים ב-5 עם שארית 1. אתם רואים? כן. שעושה את הנקודותיים, זה אוטומטי, זה עושה לך רווח פשוט? אם אחרי נקודתיים אתה לוחץ Enter, זה שם רווח אוטומטי. לא משנה מה אתה רושם לפני זה, גם אם זה while, גם אם זה if. כן, אבל לפעמים הוא יכול להשתבש, אבל בגדול כן. כן. בדרך כלל הוא שם רווח אוטומטי, אבל לפעמים אתה מתחיל לתקן, ואתה לא צריך, אתה רוצה להזיז, אבל כן. הוא מנסה לעזור לך, כן. איגור, מתי משתמשים ב-end הזה? באיזה מקרים? למשל כאן. אתה רוצה לבדוק שני תנאים. אתה רוצה שתנאי ראשון יהיה נכון, וגם תנאי שני יהיה נכון. לפעמים יש לך הרבה מקרים. תחשוב על מדרגות מס. אם המשכורת שלך היא ככה, וגם יש לך ככה ילדים, וגם אתה ככה, אז מס הכנסה כזו. Else, אם יש לך ככה וככה, and ככה וככה, and ככה וככה, אז מס הכנסה אחר. הרבה משתמשים בזה. אם יש לך מספר תנאים, שאתה רוצה לבדוק בו זמנית, אז אתה יכול להשתמש ב-end או ב-or. אם אני שם כאן or, זה מספיק שרק תנאי אחד מתקיים. או מספר זוגי, או מספר מתחלק ב-1 בשארית, ב-5 עם שארית 1. זה ראינו בשיעור קודם. עוד שאלות, חברים? קצת מסובך, לא, אבל זה גם סוף שיעור, 4 שעות זה ארוך, בסדר, זה גם בגלל זה. אתם צריכים לתרגל את זה בתרגיל, בתרגול, אחר כך לקרוא על זה בספר, ואחר כך לעשות את זה בתרגיל בית, ואז זה יהיה יותר פשוט. כמובן, בהתחלה זה לא, תשמע,
זה לא מיידי, אבל אני לא אומר שזה פשוט. ללמוד תכנות זה בכלל לא פשוט, וזה גם מצדיק למה משלמים משכורות גדולות למתכנתים. אם זה היה מאוד פשוט, כולם היינו מתכנתים, או חצי מאיתנו היה מתכנת. איגור, יש לי שאלה קטנה, יש גם לולה שנכנסים אליה בלי תנאי, כמו do while שיש ב-C, או שבפייתון אין? לא, אבל אתה יכול לעשות פה while true ואחר כך לצאת. לא יודע, אולי יש משהו, יכול להיות שיש, אבל לא חושב שזה מקובל. יש לפעמים דברים לא מקובלים שכמעט אנשים לא משתמשים. אז נראה לי שאין, אבל יכול להיות יש, לא יודע. אם יש, אז זה לא מקובל. בוא נגיד ככה. בסדר, חברים? יש לנו עוד חלק אחד ואנחנו נסיים. כאן סיימנו. זה, אוקיי, זה עשינו. חברים, עוד פעם, החלק הזה אני רק אתחיל, ופעם הבאה אנחנו נחזור. פשוט יש לנו קצת זמן ואני רוצה שאתם תראו את זה כבר עכשיו. ופעם הבאה אנחנו נחזור עם זה. זה נקרא break וcontinue. אלו שתי פה אופרטורים שקשורים ללולה. אני רוצה לצייר לכם מה זה עושה. תסתכלו, יש לכם לולת while שעושה משהו. וכאן זה בלוק של while. חברים, אם אתם כותבים break, break אומר תסיים לולה באופן מיידי. אז אם יש לכם בתוך לולה break, זה פשוט יוצא מלולה. אז break יוצא מלולה, הוא עוצר אותה. מה עושה continue? מה שעושה continue, הוא אומר, תסיים את האיטרציה הנוכחית, תמשיך לאיטרציה הבאה. אז break מסיים לולה, וcontinue מחזיר אותנו להתחלה, לאיטרציה הבאה. אבל גם ככה הוא חוזר להתחלה כל פעם. כן, אבל תחשוב שהיה לך פה המשך. אז אתה מתעלם מהמשך. אוקיי. בסדר? כאילו פעם אחת ואחרי זה הוא ממשיך אותו. כן, בדרך כלל לפני break ולפני continue יש איזשהו תנאי. אם תנאי מתקיים, תצא. אם תנאי מתקיים, אל תעשה מה שיש למטה, תעבור לאיטרציה הבאה. עכשיו אני רק דוגמה סתם. מה אמרתם? אני אומר שתן לך ככה סתם דוגמה. כן, כן, אני אתן לך דוגמה אותו, כן. זה יכול להיות, נו, חברים, לפעמים יש לכם לולה, אבל אתם רוצים לצאת מלולה. אז אתם משתמשים או break או continue. זה יכול להיות מאוד שימוש. איגור, continue זה... כן, continue זה את אופרטור. זה לחזור את אותו פעולה, את אותו while עוד פעם או להתחיל אחד חדש? לא, הוא חוזר לוויל שהוא בודק תנאי, ואם תנאי נכון, אותה ממשיכה. האם זה יהיה אותו y או לא אותו y, אנחנו לא יודעים, תסתכלי. אם כאן כתוב i שווה ל-i פלוס 1, אז זה כבר לא יהיה אותו y, כי את שינית אותו, נכון? אם לא כתוב, אז זה תלוי. אבל מה שהוא עושה, הוא חוזר לכאן. פשוט הוא חוזר לכאן, הוא מתעלם מקוד הזה. עכשיו תראו דוגמאות, הכי טוב כאן לראות דוגמאות. אוקיי. שאלות טובות אתם שואלים. קודם כל שאלות טובות. אני אראה לכם דוגמאות, אחר כך אנחנו נראה עוד דוגמאות, ואתם גם תראו בספר ובתרגול דברים נוספים. מוכנים לדוגמאות? ואני אסיים אחרי דוגמאות, בסדר? מוכנים? אוקיי. רק שנייה, אני מחפש קוד סקייפטר, לאן הוא ברח. בוא נעשה דוגמה כזו. אנחנו רוצים לסכם כל המספרים הזוגיים מ-1 עד 100.
sum of all even numbers from 1 to 100. אנחנו רוצים לסכם כל המספרים הזוגיים מ-1 עד 100. אוקיי, I שווה 1. קודם כל אני רוצה משתנה שישמר לנו תוצאה. Result שווה. למה שווה תוצאה של סכימה ל-0 או ל-1 בהתחלה? כאן היו לנו סכום של כל המספרים הזוגיים. בהתחלה למה זה שווה ל-0 או ל-1? 0. 0, כי זה סכום. סכום אדיש ל-0. I שווה 1, while I קטן שווה 100. חברים, אני רוצה להסיף ל-result רק מספר זוגי. אם I הוא מספר זוגי, אז result פלוס, סליחה, result שווה, result פלוס I. אם I הוא מספר זוגי... לא חכה 2, כאילו אחוז 2. נכון, נכון, תודה, תודה. אם I מספר זוגי, נוסיף אותו ל-result. נעשה I פלוס, אוקיי. אוקיי, זה בסדר. מה עוד? אוקיי. בואו נעשה בהתחלה I שווה ל-I פלוס 1. זה לא כזה מעניין, בסדר. If, אבל אם I הוא אי-זוגי, חברים, מה צריך לעשות עם I אי-זוגי? צריך לעשות אותו משהו? לאיזוגי לא צריך לעשות שום דבר, אפשר לחזור. Continue. Continue. אני קצת אשנה את הקוד שיראה יותר טוב. ככה. עכשיו תסתכלו, בסדר? מתחילים. מוסיפים אחת כל פעם. אם I הוא איזוגי, לא צריך לעשות שום דבר, עושים חזרה, continue. כי מספר איזוגי אנחנו מתעלמים ממנו. אחרת, תסתכלו, אחרת לא צריך. אחרת, זאת אומרת שהוא מספר זוגי, מוסיפים אותו ל-result. בסוף צריך להדפיס תוצאה. זו דוגמה שימוש ב-continue. עוברים על כל מספרים 1 עד 100, כל פעם בהתחלה מוסיפים ל-i1. אם i אי-זוגי, חברים, לא צריך לעשות שום דבר, מה חוזרים להילולה הבאה, לאיטרציה הבאה של הילולה. אחרת, אם I הוא זוגי, מוסיפים אותו ל-result. רשמת בהתחלה ל-result, אבל אחרת ממה שרשמת ל-result. כן, נכון, נכון, תודה, תודה, כן, תודה. תודה רבה. איגור. כן. ה-continue בעצם הוא שייך רק ל-if, כאילו, לא שייך ל-while. לא, continue הוא בתוך while, אתה רואה? תסתכל, איפה בלוק של while? כן, אבל הוא משתייך כאילו ל-if, כי כל עוד ה-if הזה הוא לא נכון. הוא קודם כל בתוך while. continue חוזר ל-while שמכילה אותו. אבל הוא שתקלו את זה ש-continue רק אם ה-if הזה כאילו עובד. אם ה-if הזה הוא לא true, אז הוא ממשיך ל-else. נכון, נכון. אוקיי. אז אם מספר הוא אי-זוגי, אז הוא עושה continue, ואם מספר הוא כן זוגי, אתה מוסיף אותו ל-i, ואז מדפיסים את התוצאה. זאת דוגמה לשימוש ב-continue. אם תנאי נכון, חוזרים ל-while. איבור, יש לי שאלה. כן. לגבי ה-i שווה i פלוס 1, למה שמת אותו שם ולא אחרי ה-if ו-else? זה פשוט אחרת זה לא יעבוד כאן, אבל זה רק דוגמה. כי אם אתה נכנס נגיד לאלס והוא זוגי, אז אתה מוסיף בעצם כבר את מספר הבא, אבל לא אותו. לא, כן, אבל בסדר, כי זה מתחיל מאחת, אז זה בסדר. כן, זה רק דוגמה, זאת דוגמה ל-continue יותר, בסדר? זה לא צריך שווה ל-0 בשורה 11. בוא נבדוק. לא, זה אני אומר, אם מספר אי-זוגי, תסתכלי. אי-זוגי, כן, כן. אוקיי, חשבתי זוגי. לא, לא, זה אי-זוגי. אם אי-זוגי, אז continue, אחרת אנחנו חושבים. הייתה שאלה עכשיו טובה, למה זה i שווה i פלוס 1 כאן?
אם אני אוסיף אותו במקום אחר, זה פשוט לא יעבוד. אתם יכולים לחשוב גם למה, תגידו לי אתם עכשיו למה, תסתכלו. אם אני מריץ את זה מכאן, לשם את זה כאן, זה לא יעבוד. למה לא יעבוד? למה ככה זה לא טוב? בגלל הקונטיניו שיש שם? בגלל הקונטיניו. I הוא אחת, הוא איזוגי. אז יש פה מספר איזוגי, קונטיניו. חזרים לכאן. I הוא אחת, איזוגי, קונטיניו. אז אנחנו ניתקע כאן לנצח. אז כאילו הוא כבר תלוי בנקודת התחלה שלך, כאילו איזה מספר אתה... תלוי, תלוי בקוד, נכון. נכון. עוד פעם, זה רק דוגמה. כאן הייתה עיקר דוגמה להבין קונטיניו, בסדר? אולי זה לא דוגמה הכי טובה בעולם, אבל כאן מה שחשוב לראות איך קונטיניו עובד. ובעצם התוצאה זה חיבור של כל המספרים הזוגיים? נכון. אז כאן בריזלט יש סכום כל המספרים הזוגיים, נכון. דוגמה אחרונה, שתי דקות, ואנחנו נסיים, חברים. Clear or recording. עוד פעם, אני אחזור את זה פעם הבאה, רק שיהיה לכם בראש כבר הכנה. אני רוצה להראות לכם תוכנה, דוגמה לברייק. ככה, משתמש, מכניס מספרים, מספר, עוד מספר, עוד מספר, עד שהוא מכניס מינוס אחת, ואז תוכנה עוצרת. זהו. מקבלים אינפוט, מקבלים אינפוט, מקבלים אינפוט, מדפיסים אותו, כאשר משתמש מכניס מינוס אחת, תוכנה עוצרת. הבנתם? זה משהו פשוט. הנה איך שאני עושה את זה, תסתכלו. While true, x שווה, זה input, integer, input, enter your number, או מינוס אחת, מינוס אחת, false to stop. אבל בסדר? כן. print. אוקיי. ככה. if x שווה שווה מינוס אחת, מה צריך לעשות אם משתמש מכניס מינוס אחת? זהו, צריך לעצור לולה ולצאת. זה בדיוק break. break. else. אחרי break לא צריך נקודת. else. print x. זהו, זאת הדוגמה האחרונה להיום. תחום הגדרה כזה, לא? מה אתה קורא תחום הגדרה? לא, אני אומר שאפשר להשתמש בברייק, למשל, לתחום הגדרה. כן, כן, אפשר בהרבה דברים. אם משהו לא מתקיים, אתה יוצא פשוט ממולה. כן. עד שטרו, מקבלים מספר, מקבלים אינפוט. אם אינפוט מינוס אחד, אפשר לצאת, יסתיים אינפוט. אחרת מדפיסים X. אתם רואים? כאן יש לנו לולאה שרצה כאילו תמיד, while true, אבל כאשר מקבלים input מינוס אחד, זה עוצר. בואו נראה איך זה עובד. run, 12. אתם רואים? הוא הדפיס לנו 12 בצד ימין? כן. 6. לא רואים, אבל הוא הדפיס. 2, 3. נתתי משהו לא נכון. אוקיי, שוב. 12. נו, מה קורה? מהר מדי. 12, 3, 2, 4. 5. הנה הודפיס לנו כל המספרים. הנה הם. ועכשיו אני מכניס מינוס אחת. זהו. הוא קיבל מינוס אחת, הוא עושה ברייק. מינוס שתיים הוא גם לא יעד? אתה רואה? מינוס, רק מינוס אחת. אה, סבבה. אם היית כותב כאן, אם x קטן מ-0, אז זה היה עוצר על כל מספר שלילי. וואו. זה יצא לנו ברייק. ברייק הזה. זה יצא לנו מלווה. בסדר, חברים? כן. מצוין. קודם כל, תודה רבה לכל המשתתפים, חברים. שבוע הבא אנחנו נמשיך. שבוע יש לכם תרגול. אני נשאר כאן לעלות על שאלות, אם למישהו יש שאלות. אז אני עוצר...